חברים, עכשיו זה פרק של הפושטקים, תום בחר וניר פרידל. אופה, יש לנו את זה. בוא נה, איזה פריים מוזר, אבל אחי, אנחנו מתחילים. על הזין שלנו. יצאנו באלכסון. אנחנו באלכסון, נכון, ממש אלכסון. יצאנו באלכסון ופחות שחקן. רגע, תום בחר מאחר, נכון? תום מאחר. אז... ואיתנו ניר פרידל. חבר'ה בבית, אנחנו פה באלכסון. מאוד מושקע. ניר, מה... צריך כזה כמו שלך, מה אני אענה, חבר'ה? קודם כל שתדע, הרוב מאזינים לזה, אם בכלל. אני בעצמי מאזין. פחות צופים, ותום, איך זה לאחר פה לפודקאסט? לא, ספר לנו. אני אגיד לך מה, אני איחרתי פה לפודקאסט. נו. אני יצאתי בזמן, פשוט חרבנתי. ואחותי תפסה אותי מזיין תפוז. אוי, אתה מזיין תפוזים, תום? אני זיינתי תפוז. עכשיו התפוז הוא זרם. התפוז זרם. בוא נה, התפוז לא צריך לבקש ממנו הסכמה. יפה. לא, זה היה תפוז, זה היה תפוז, זה היה תפוז בטול, זה היה תפוז דם. פטוז יצא לי. זה היה פטוז. זה היה פטוז. תשמע, אני בגלל זה מעדיף מלפפונים. אני מבין, יבין. תקחו את זה איתכם הביתה, תשנו עם זה. אתה מקלף אותם לפני או? לא, מלפפון אי אפשר לקלף, ככה אחי, כמו שהוא. כמו שהוא מכניס לאיפה שצריך. אני אוהב חמוצים. חמוצים, או. אתה כאילו נותן להם הכנה לפני. חבושים, אחי, חבושים. בוא נניר, אנחנו ממש בזווית, זה שורט אותי החוש. אתה יכול לסדר את זה ונתחיל מההתחלה גם. לא, מה פתאום, למה, מה פתאום. אני אסביר לחבר'ה בבית, למי שצופה, הצילום כרגע הוא באלכסון. יכול להיות שתיקנתי את זה בעריכה, ואני סתם חופר על זה כבר שתי דקות, אבל זה המצב, רק שתדעו. אז ניר, כן. ספר לנו מי אתה, מה אתה, איך קוראים לדודה שלך נגיד, כאילו משהו, אתה יודע. לדודה שלי קוראים ראומה. באמת? לא, לא, לא. שם יפה אחי לדודה. אבל הלוואי והיו קוראים לה ראומה, כי הייתי יכול לעשות את זה מלא פאנצ'ים. תשמע, אני לדודה שלי קוראים לכאורה יפה, אחת מיני דודות. יש לי עוד דודות אחי. עכשיו, אבל מה אנחנו עושים עם הדודות שלנו, אני לא יודע אחי. אני רואה שאתה לוקח אותי ברצינות, יש לך מבט, אחי. אתה מדבר ברצינות, אז אני... אני איתך ב... לא, זה הכל... אחי... אז אתה לקחת את הדודה, ו... אני אסביר לך. אני מרגיש יוסי סייס. ומה עשית עם הדודה? זה האווירה, אני מנסה בקוסטה אצל בן, להשאיר את האווירה של רוני קובן, אבל זה רוני קובן אם הוא היה אוהב מלפפונים, ממש. רוני קובן בלי תקציב, כן. בלי תקציב, בדיוק. יש פה קיר, אין. בדיוק. אז תסביר לנו לכולנו, ניר, איפה הכל התחיל, איפה... האמת? מה, הכל התחיל מבחינת הסטנדאפ, יא? אבא שלי, אני אספר לך איך ההורים שלי הכירו. או, זה טוב, למה לא ספר? באמת? זה סיפור שנגיד היום הוא לא עובר בשום צורה, כאילו, הסיפור הזה. למה, לא הייתה הסכמה מעורבת? מה הכוונה? הייתה הסכמה... פשוט זה לא ההסכמה שאנחנו מצפים לה, זה ההסכמה של אייל גולן, כאילו. מה אתה אומר? אבא שלי נהג אגד. כן. כן, והוא נהג אגד תקופה. זה לא שהוא קם בבוקר והחליט, וואלק זה החלום, היום אני אגשים אותו. בוא נה, היום אבא שלי נהג אגד. אבא שלך עדיין כאילו? כן, כן. פי, כיף, כיף נהג אגד. יפה. כיף של נהגים. כן. ניר ירק אל היד מי שמאזין. כן, כן, ניר, אני איתך. כיף שנהגים. עכשיו, אבא שלי, כאילו, היה נהג אגד, וזה לא... זה משהו שלא עובר היום, כי הוא היה מסיע, הסעות של בתי ספר. ואימא שלי... באיזו כיתה היא הייתה? בזמנו הייתה בכיתה י'. בואכה י'. זה גבולי, בואכה י'. לפחות לא בואכה ת' י'. ואבא שלי, אני עלתה לאוטובוס ו... נפלט לו, אתה יודע, נפלט. פינל זיבי. איזה כוס מרוץ. בוא נעד יופי, סיפור אהבה. זהו, וככה הם הכירו. רגע, והיום הם גרושים, נכון? או שאני מתבלבל? לא, הם גרושים, כן, לגמרי. לגמרי, אחי. תשמע, סיפור שמתחיל ככה, לא יגמר בגירושין, הרי. זה יכול להיגמר או בגירושין או בכלא. איפה זה יכול להיגמר? ממש סיפור כמו של אייל גולן. וואי, מזכיר, בערך, באזורים. מזכיר, הלוואי וזה היה כמו אייל גולן, כי אבא שלי לא שיתף אותי בזיונים. יפה, אלה נאללה. זה לא אותו דבר, אני, אבא שלי היה בא לי, פנה לי את החדר היום.
רגע, אתה יודע שסיפרתי לך שההורים שלי גרושים, אבל עדיין ביחד. הם ביחד. מה, הם לא הבינו את הקונספט? בדיוק. כן, זה תמיד אני אומר את זה בסטנדאפ. זה, כן, כן. זה, אתה יודע שזה קהל מאוד צוחק מזה. יש אנשים שלא מבינים קונספט. נגיד, מה זה זוגיות? אני לאחרונה בזוגיות, אני מתחיל להקל ש... שכאילו גברים ונשים זה, זה שפה שונה, אחי. אתה מבין מה אני אומר לך? גברים ונשים זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. הלכת לקלישה של הסטנדר. לא, לא, אבל רגע, רגע. עזוב קלישה. Woman be like. לא הבנת אותי. אני אומר משהו, היא שומעת משהו אחר. היא עונה לי, אני שומע משהו אחר. אתה מבין? שפה אחרת. למה? קיים כזה? פרמיס? לא, לא, לא. אלוויס פרסלי נראה לי היה לו קטע כזה, אתה יודע? אלוויס פרסלי. בוא, אתה יודע מה ראיתי על אלוויס השבוע? אחי, הייתה איזו אישה שניסתה למכור את הבית, ניסתה למכור את הבית של אלוויס פרסלי. אה. ממש, היא זעיפה שטרות וכאילו את השטרות חוב של הבית, וכאילו הלכה ומכרה אותו, כאילו במחירה פומבית, את הבית של אלוויס. כאילו אלוויס מת, קוסומו. חגגלו על הבית. ממש. בונה, יש מצב ש... איך גונבים בית? אני לא יודע, אני מפחד שיום אחד אני אכנס הבית, אח שלי, זה לא הבית שלך. בונה, זה מגניב אבל לגנוב בית, היום זה שווה הרבה כסף. אחי, זה... תלוי איזה בית, במיוחד הבית של אלוויס, זה שווה הרבה כסף, אחי. היום אתה יכול לגנוב דירה בתל אביב, אחי, זה מטורף, אחי. כן, מספיק איזה... מי אתה? שותף חדש. כן, כן, הכל חתום, הכל חתום. מה זאת אומרת? אני הייתי פה ברעיונות לפני שבועיים, אחי, אני אעשה את זה, אני שבוע הבא, אני... בונה, רעיון, תוך כדי הכנסת לעצמך רעיון, אמרת, יאללה, אני עושה את זה. אתה יודע מה ההבדל בינינו לבין הנוכלים, אחי, בחיים אתגר וכל האלה? כן. לא, לא, אני לא יודע. שאנחנו יושבים בבית ואומרים, קוסום, איך הוא חשב על זה לפניי? כן, וואי, איזה נוכלים, תשמע, רמות גבוהות יש שם. אתה יודע שחיים אתגר, אתה יודע שהוא היה עושה סטנדאפ? הנה, ניר בעצם למי פעם ש... פעם הוא היה מצחיק. כן, לכאורה. אני מספר לחבר'ה בבית שרק מאזינים, ניר אסף הוא על התה שלו, אנחנו פה בקוס תה אצל בן. ניר חולה אולקוס, אז אין לו ברירה אלא לשתות קוס תה אצל בן. כן. הייתי שמח לקוס בירה אצל בן, אבל אני אהיה מה שיש, איזה קוס וודקה, איזה וודקה רדבול. יש אופציה חלב אב, אתה שותה? זה גם חרוש נראה לי בסטנדאפ, זה גם. חלב אב זה בן זונה. חלב אב אחי, זה משהו... אתה יודע, שמעתי לא מזמן, יש איזה פודקאסט שהקשבתי לו, הם דיברו על העניין של ספירת זרע. אז כאילו, הם אמרו כזה, תירוץ ללמה לקחת ריטלין, הוא אומר כזה, אני לוקח ריטלין כדי לספור את הזרע בשביל הריכוז, 1, 2, 3, שום טומטם אחי, אבל כן, זה צחיק אותי גם. אני לקחתי ריטלין כי זה סט לבת זונה, באמת. כן, אני... הסנפת? מה? אני אגיד לך מה, בתקופת הקורונה, כן. אחותי הייתה בלימודים, זה משהו שלא עצר בתקופת הקורונה, כאילו לימודים היה עדיין בזום. אופה, הנה המלשין. מה זה, אוטוגלידה? טוב, אם אפשר, בינתיים תספר לנו, תספר לנו איך זה לזהן תפוז, אני אשמח, אני אשנייה. אני אגיד לך מה, עד שהגעתי, אני הגעתי, לקח לי זמן להגיע, למה היה פה פקקים. היה פה פקקים, ובדרך אני אמרתי, קוסומו, מה זה עוד פקק אחד בין חברים? מה זה עוד פקק אחד, אחי, בין חברים, אחי? ואם תום עכשיו נכנס... ואם תום נכנס, אחי... פעם זיינתי תפוז, אחי. אתה יודע שפעם זיינתי תפוז. כן? היה פה תפוז בסיפור. להביא משהו? מה אתה צריך? קוסטה? יאללה, מה רצית לי פה מול הפנים, אחי? מה אתה דפוק? מה אתה דפוק, אחי? מה אתה דפוק, אחי? אתם לא יודעים מה הוציא לי פה. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. אני בן זונה, אחי, עם חולה האולקוס. בבקשה, בבקשה. בן זונה, זה האווירות של יצחק, יעני, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה דפוק, אחי? איך אני אסתדר עם הדבר? יא רבק, אחי, בלוגה, יעני אורגינל, עם הדג. עם הדג, יא, אני קיבלתי אותו. תקשיב, גם נראה בקבוק שהביאו אותו מהדיוטי פרי, אחי, $40. אחי, כמה זה $40 בשקל? אני אשאר עם הקוס תה שלי, מה אני אעשה? 60 שקל, אחי? פאק, 60 שקל, אחי. 60 שקל, לא יכול להיות. אחי, לא יכול להיות, החישוב שלך לא טוב. החישוב שלך לא טוב, אחי.
$40 בחיים לא יכול להיות 60 שקל. מעניין אם תום אמר מראש, וואלה, אני מפנק, אז מותר לי לאחר שיזדיינו, אני מפנק. מעניין אם תום אמר מראש, זה נראה כמו כנס הוגן. אני עכשיו יהיה תום באוטו, תום... קוסומו, אמרתי, אני מאחר לפודקאסט. אם כבר, אני מאחר לפודקאסט, אני אביא להם בלוגה מחול. לא הייתי בחול האחרונה, אבל משום מה, כל השתייה שלי מגיעה מחול. אחי, מה אתה שותה פה? אני קוסטי. אם הטיון שלך זה גת, אחי, אז אני איתך. היו פה זונות לפני זה, הייתי חייב להעיף אותן ולחתוך אותן בעריכה. תום, ספר לנו... לא, אני אגיד לכם מה, אני... הגעתי... זיינתי תפוז, אוקיי? זיינתי תפוז, עכשיו... איזה תפוז? זה לא בא ברגל. אני נהנה מהפרצוף שתום דופק. זה בא בזיים. מה זה, רוי לוי או משהו אחר? לא, רוי לוי זה אחר. רוי לוי זה... מה זה הדבר הזה? אני מופיע הרבה בקאמן, יצאתי מהקאמן, בא אליי אומנס, אמר לי, סליחה, יש לך אולי שקן? אמר לי, מה זה אולי, אתה מזלזל במעמד שלי? זה רוי לוי. זה רוי לוי טוב. זה רוי לוי, בן זונה. לא ישקר. לא ניר חזק בחיקויים, אחי. רגע, תום, אנחנו... ניר קצת סיפר על עברו, על זה שאבא שלו נהג אוטובוס, על זה שאיך הוא הכיר את אימא שלו וזה. ספר לנו משהו, נגיד, מי זאת דודה שלך או משהו כזה. דודה שלי זו יפה. תקשיב, דודה שלי זו יפה. רגע. הוא לא יודע מה מדובר. אתה לא היית פה על זה. אני רוצה לפנות אליכם. קודם כל. דבר שנייה, תן לי איזה נשיקה בכיפה. לא, סתם. תסביר לו, ניר. הדבר שני, דודה שלי זאת ראומה. מי זו? ראומה. מי זו ראומה, אחי? מה זה? אני צריך... לא יודע, מי זאת יפה, קוסמם, שנינו מוצאים שמות, אחי. אני עונה על שאלות. אנחנו... לא היית קשוב, דודה שלי גם יפה, סיפרתי את זה בפרק שהגעת. כן, אח יקר. אנחנו חברים לדודה, או בני דודים לדודה. מה שמת לי בתי ימניה? אנחנו שותפים לדודה, בקיצור. חולקים דודה, אחי. אני רואה את הסרטונים, קודם כל אני רואה את הסרטונים שלך, אחי, ואני אף עליהם. תודה רבה. אני אף על כל הסרטונים. מי שלא יודע, אני כל יום עושה אתגר, כל יום. אני עושה אתגר שכל יום אני מעלה סרטון, והיום אני ביום 70. עשית סרטון היום? תרם. אבל יאללה, תמיד עולה. תעשה עכשיו. רגע, עקרונית האתגר הוא עד שאתה הולך למות, נכון? כי אני לא אצליח. לא, מה זאת אומרת? לא, אני אומר שאתה ממשיך, הולך למות. האתגר הוא כזה. יום 74 לזה שאני מתפרסם. האתגר הוא כזה. האתגר הוא בעצם לא נגמר. בדיוק. לא, האתגר הוא כזה, עד שיצא משהו מהסטנדאפ, שזה כסף, בצורה עקבית, אז אני מעלה כל יום סרטון, ולכן בן אומר שעד שאני אמות. לא, אני לא ידעתי שזאת הכוונה. אז לא עד שתמות, כמה שנים יפות. כמה שנים לפני המות. למה לא? אתה מבין כמה סטנדאפיסט טוב הוא? איזה אווירה של פרגונים. אתה מבין כמה סטנדאפיסט טוב הוא? הביא לך אותה על הראש בלי לדעת בכלל. אתה מבין, אחי, זה בדם שלו. בדם שלי. תשמע, אתה יודע מה בדם של מיצי? מיצי אולי לא בפריים, אבל יש לה דם אחר. רגע, תום, דיברנו, דודה שלך, יפה. יפה. מה היית? ספר לנו עליה קצת. יפה גרה במעלה אדומים, עם בשלת אש. יש יפה באמת? יש יפה, אחי, לא יש יפה. זה סטלבט, אין אצלי שום ראומה. גם הזיון תפוס. אין אצלי שום ראומה. יש יפה. לא, יש לי חני. יש לך חני, אז תגיד חני, למה אתה ראומה? יש לי גם רעיה. בסדר. רעיה זה לא ערבי כזה? לא, רעיה. היא אשתו של דודה שלי, היא רעיה. יש לי חבר שלי דודה בשם יוחדת. שלא תגיד שלא משקיעים בך, אחי. יש לך רצצרה גם כמו ביושבים על עוגה? לא, יש לי ממש משהו קשוח, איירון כזה, אני לא עזוב. יש לי חזיר שאני מביא אותו ועושה. פשוט אני לוחץ על בצל. איפה החזיר? בבית, רציתי להביא אותו ולא הבאתי. שיים אוניו. תשמע, מזל שלא אכלת אותו לפני. או שכן. הייתי שמח לאכול אותו לפני, כי... אתה חולף חזירים? כל מי שאכל חזיר, יודע מה החלק הכי טעים בחזיר. מה זה הבייקון? התחת, לא? מה זה הבייקון? תחת. בדוק. אני אוכל תחת, אחי. בכיף אני יכול להגיד את זה. פיק זה אס. רגע, אני רוצה לספר לכם משהו. אתם מכירים שרופים קשרים? שורפים קשרים מוקעה, הפודקאסט. זה פודקאסט, האמת לדעתי מאוד מצחיק, אני מאוד נהנה זה.
לכאורה נחשבים כאילו מאוד הארדקור, כאילו מדברים פתוח, ממש, אתה יודע. אני מכיר את זה רק כי אתה דיברת על זה בפודקאסט שלך. ספרו לי, אני לא יודע. בקיצור, הייתי בפרק שלהם, ודרדרתי אותם לרמות שהם לא הצליחו, והפרק גנוז. די. או שיערכו אותו, אני לא יודע. 90% מההופעות של בן כזה, דרדרתי אותם. לא, היה פרק ממש מצחיק, אבל שורף קריירות ברמות קשות. מה, נעים דרופינג כזה? לא, דווקא לא בכיוון הזה. يعني פשוט שורף את הקריירה שלך. פשוט היה מצחיק מדי. מכיר את זה שמצחיק מדי, שאתה אומר, זה צריך להישאר בישיבה, זה לא יצא מפה. אתה יכול לתת דוגמה כזה על מה מהדברים שנגנזו, למשל? לא, כרגע הפרק הוא עלה, וממש קצת אחרי שהוא עלה, הוא ירד. סבבה? אמרו לי אורחים שמו אורחים, אני, יש מצב שהוא גם גנוז, והיה שם דברים יופי יופי. מותן אחי, אתה סתם מדליק אותי. לא, אבל זה דברים... זה יצא, תשמע, זה פרומו לפרק, מה יש לך? בדיוק, או שהוא גנוז, או שהוא גנוז, ואם אני אהיה ודאי שהוא גנוז, נספר הכל. אצלי יש לך הכי הרבה עבודות עריכה, כאילו, זה אני כל שנייה... זה שם, כל שנייה אני קופץ. בוא, אני אתן לך נגיעה. נגיעה, נגיד. תיגע בי. או, אני רוצה לגעת בך, האמת. לא בקטע... 1-0. לא, האמת, נגיד, דיברנו על זה, על קצת על גזענות, ונזכרתי שיש לי אקסיט שהיא רוסיה, ולא יודע, זרקו שם איזה משהו, רוסים הכי גזענים, לא יודע, שזה הערה גזענית בפני עצמה, כאילו. רוסים הם הכי גזענים, זה גדול. זה הערה גזענית זאת, אבל היא נכונה קצת, לא משנה. הקוזק עם המניאק עם... זה לא כאילו גרמן, אני לא יודע זה, אבל יש מן העניין, יצאתי עם רוסיה מזמן, ועוד רוסיה נחותה, לא רוסיה אורגינל. אני יודע משהו ליד, כזה. כמו כלב מעורב. כן, משהו כזה, לא ברור. חצי אוקראינית, חצי זה. תרוסאי, בוא אני חצי אוקראיני, חצי בושלבי. בושלביקית, אחי, משהו. טוב שלא הבאתי אותך מצער בעלי חיים. צער בעלי רוסים. בקיצור, אז היא אמרה לי על חבר שלי, תשמע, הוא ממש חמוד והכל, באמת, למרות שהוא קושי. וואי. אז כן. זה היה לי. למרות שהוא קופיגו. אז זה משהו אחד קטן שנאמר שם, זה עוד משהו רגוע, אני אומר לכם, מאוד רגוע. אם זה רגוע, הבנו. זה רגוע. אם זה רגוע, אתה אומר, זה כאילו הרכבת הרים עולה, זה רגע לפני כאילו הצלילה שלה. כן. עכשיו, דרך אגב, זה מבוסס על משהו אמיתי שקרה לי, כאילו. כל אמיתי, מה זאת אומרת? יכול להיות שהיא אמרה אתיופי, אבל היא התכוונה קושי. היא גזענית. יכול להיות שהיא אמרה אתיופי, אבל אתה סתם שרפת את עצמך פה עם קושי, כאילו. לא, יש מצב שהיא אמרה את זה, אבל אנחנו לא אומרים את המילה הזאת. The cuff word. The cuff word. סלנו, מה פתאום? אחי, יש הרבה מילים שאני לא אומר בפודקאסט שלי, נגיד קוקסינל. אסור להגיד קוקסינל. קוקסינל זה מילה שאנחנו לא נגיד קוקסינל. שמעת את קוקסינל? אל תגיד את זה, רז. אפרופו קוקסינלים. כן. כן, דבר אלינו, ניר. אתה מכיר קוקסינלים, ניר? לא, אני שמעתי... איך הוא שומר על זכות השתיקה, אחי? כן, שמעתי על זה. איזה עצירה של איש השם. שמעתי על קוקסינלים בימיי. לא, אנחנו לא אומרים את המילה הזאת. לא, אני לא אומרים את המילה הזאת. אז אני אספר לכם על השלישייה שעשיתי על האחרונה. עשיתי שלישייה, כן. אוקיי. היינו שם שני קוקסיניליות וגיי. אני הייתי הגיי. בפה מאוד. פאנץ' וזה... אופה. שיבינו שאין פה שום רצינות, לא הייתי עם שום קוקסיניליות ושום גיי. אם היית... בשבוע. ניר, אבל אם נגיד היו נותנים לך את האפשרות ליום... כן. להיות גבר אבל עם כוס. זה בעצם קוקסינל, אני חושב, שלא אומרים את המילה הזאת. אחי, הייתי מפצח את המערכת, זה הדבר הזה. לא אומרים, אל תגיד את זה. לא, אני לא אגיד את המילה קוקסינל יותר. תפסיק, אבל טוב, הוא כל הזמן אומר קוקסינל, אסור להגיד את המילה הזאת. אני מכיר אישה עם בולבול. אישה עם בולבול? אהלן, אהלן. זה, אני חושב שזו המילה שאנחנו לא אומרים, שהיא קוקסינל. ויש לי הפתעה בשבילך. הוא גם מתנהג כמו קוקסינל, אחי. כאילו, זה 90% מההתנהגות שלו זה קוקסינל. רק שתדעו, אני אומר לחבר'ה בבית, אנחנו לא בעד להגיד את המילה קוקסינל. או כל מילה פוגנית אחרת. אם יש פה קוקסינל שיושב בבית ושומע את זה, תדעו לכם שהתכוונתי לכל מילה. אני חושב שנקרא לפרק הזה, למרות שיש מצב שהוא יעלה, הפרק הגנוז. נראה לי זה שם יפה לפרק. אהבתם? או שניתן לו... המילה... אז איזה שם? אם זה יעלה בתור הפרק הגנוז, אז... כמו וולדמורט?
כאילו, אנחנו די, צריך להפסיק עם להגיד מילים כאלה, כמו נגיד שמנות. די, בוא נגנוז את הפרק עד הסוף, אחי. ואני אספר על מה שקרה בליין שלי השבוע. ספר לנו, הבנתי, הזמנת איזה מישהו. הזמנתי איזה מישהו, לא חשוב שמות, לא חשוב שמות, אחי. אין שם בדוי, משהו. נקרא לו... אני כנהוג בפודקאסט של בן, אחי, אני אתן שם בדוי. קוראים לו שלג... שלג? שלג. יאללה. שלג. קוראים לו בן אדם שלג. שלג. אחי, שלג. מה מוכר, האמת? שלג, אחי. נשמע לא מצחיק. מה זה זה? נשמע לא מצחיק, נכון? היה לך ליין, אחי, בסט של... דרך אגב, הוא יצחיק. אין לזה? רק את עצמו. איזה יופי לו. היחיד שצחק על הבמה. איזה כיף לו. זה הוא עצמו על הבמה, כאילו, והקהל מסתכל עליו, אחי, מתי האחר הזה נגמר, כאילו. אחי, תקשיב טוב, ערב, שנהיה מצב ששלג, הבן אדם הזה, נהיה סיפור שהוא, דרך אגב, מי שלא שמע, מי שלא ראה, יש איזה מישהו שפרסם על הליין שלי שהוא לא טוב. לכאורה זה נכון. יפה. עולים שם אנשים. אבל תן את הבקראונד, תן את הבקראונד לאיך הכל התחיל כזה. אבל הבקראונד... הבקראונד, מתי נולדת, ניר? כן. ספר לנו. בראשית ברא אלוהים. אבא שלי נהג עגל. התחיל עם אמא שלי, הייתה בת 17. לא משנה. אתה לא היית פה, זה ניר סיפר לפני שהגעת. אתה תראה את זה אחרי זה, אחי, אתה מת, אני לא אספר את זה עוד פעם. הוא אמר שזה נגנז, איך אני רואה? אתה תראה. לא, לא, הוא היה פה, אבל חיכית אותו. תום היה איתנו. תום היה איתנו באווירה. הוא היה באווירה ברוחו. בקיצור, תקשיבו טוב, הבן אדם הגיע אליי לזה, שלא הזמנתי אותו, מה מסתבר? שיש עוד בן אדם, נקרא לו... אנקשף האוויר. אתה טוב בשמות? מה הבעיה? תן לו שם. נקרא לו דן... דן. נקרא לו דן. דן יצחק. דן יצחק מסתכל עליי בשם של חטוף, אחי. אני נוסע למקום. שחררו את דן יצחק. טוב, גם חטוף אנחנו לא אומרים פה. אני נוסע למקום עם הציוד, יעני, ודן יצחק מסתכל עליי ואומר לי, שומע, יש מצב שהבאתי את פלג חיבה, יש מצב שהבאתי את שלג להופיע איתנו. יפה, השם שלו התחלף לשלג. יש לך פה איזה עריכה קטנטונת? לא, אתה מבין, פרק גנוז, עריכה... תקשיב, אני מגיע, אתה תערוך פה הכל. לא, אבל מה, פרק חיבה יכול להיות? הגיע פרק חיבה. תראה, אני לא יודע. יש מצב שאנחנו מביאים את פרק חיבה להופיע אצלנו ב... מי זה? הוא נשמע לי מוכר השם. זה טוב שנשמע לך מוכר. צלצל. הגיע לזה, מצלצל למשטרה. בקיצור, הגיע אלינו פלג חיבה, אחי, נראה כאילו זה הפעם הראשונה שלו בסטנדאפ. כאילו באמת, הוא הופיע שם, עכשיו, לא רק שזה, לא מדבר על הסטנדאפ. לפני הסטנדאפ, הייתה בעיה. הברמנית עשתה בלגן, היא לא רצתה שפלג חיבה יופיע. למה? כי הוא התעסק עם אחת הבנות שם. התעסק, לדבריה, אתה יכול להיות העורך דין של בני סלע, אחי. אתה, אחי, אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא הייתי שם, אני רק שמעתי צעקות. התעסק עם האישה הזאת, רק שמעתי צעקות, אני רק שמעתי צעקות מהצד, וגם זה לכאורה, וזה לכאורה, הכל לכאורה, אני הייתי בצד. שום דבר לא קרה. אז שלג בעצם שלח ידיים, מה זה התעסק? שלג, מי... אמרתי פלג חיבה איזה 400 פעם. סתם, הוא מסתכל. מי זה פלג חיבה? אתה עושה לי עבודה. אני בכלל, האוזניות שלי לא מחוברות, אז אני לא שומע מה אתם אומרים. הוא חי בסרט שאני הולך למחוק את זה. הכל יהיה בפנים. לא, חוץ מה... מהזונות ש... מצוין. תשאיר גם את הזונות. נשאיר גם. לא, אל תדאג. אז הוא, מה הבא להי עושה לי? אולי, מה אני אגיד לך? הייתה... היה לנו קטע עם הבחורה. אמא אלה אמרה לי שאני רוצה אותי, אמרתי לה אני לא רוצה אותה, ועכשיו אנחנו בבלגן. פן ספקטרום, תגיד? זה פלג חיבה, אחי. דיברת איתו פעם? לא זכור לי, אני לא... מי זה פלג חיבה? אז אל תגיד לי, זה לא דומה. אל תגיד לי, זה לא דומה. כל פעם שאתם אומרים משהו עם פי, האוזניות שלי, אני לא שומע מה אתם אומרים. תשחק עם הזה. עם הזין. פיפי. בקיצור. פיליפינים. בקיצור, אחי, שם יש לו בעיות בראש. פתמות. זה בטוח. פתמות. נו. אכלנו אותה איתו בקיצור, אחי, הזמינו לו משטרה, אחי, פיצצו לי את הערב, אחי. עמית רוזנברג מופיע, אחי, הוא מופיע, וזה, לא עשה שתי דקות, אחי, באה המשטרה, סגרו את הערב.
עכשיו לא מספיק, המטומטם הזה לקח את המגפון של המשטרה, אחי, את הזה, וואלה, לא מעניין אותי כל המקום הזה, חרו של מקום אחי, נשמע כמו אל תזכר של בני זונות, אחי. מי לקח את זה? מי השתמש ב... לא, אחי, זה... מגפון? המודח השישי של בית השלג. אחי, אפילו העיבוב מהמשטרה הוא לא הבין. אחי, בשלב מסוים השוטרים רצו להרביץ לו. אני אומר, שמה, הוא לקח להם את המגפון. עכשיו, החלק היפה, זה שיום אחרי, הוא הלך ועשה סרטון כנגד הפאב, ונגדי, ונגד הבחור שעשה איתי את הליין. שים לב שאותו לא חשפתי. הבחור שעשה איתי את הליין. אמרנו לו דן יצחק. דן יצחק. הוא לא זוכר. הבחור שעשה איתי את הליין, לא חשפנו. אבל את פלג חיבה, הבן של זונה, כן חשפנו. יפה, ראית הפעם תום לא אמר חטוף, כי אסור להגיד את המילה הזאת. לא, אסור להגיד חטופים בקופסינים. קיצור. אמר, יפה. אחי, הבן אדם, איפה הייתי? מתי אתה מגיע לשמנות? הגיע. וואו, אחי, בוא נפתח על שמנות, אני חייב. לא, בקטע... מה זאת אומרת? לא, בקטע מקשיב אותו. בקטע מעציב. סגירה לכל הסיפור. מלא כאילו. אתן לכם את הסגירה. אני רוצה להעצים אותנו. כן, כן. להעצים אותם בפחממות. אתן לכם את הסגירה לכל הסיפור, שיהיה גם יפה כאילו לריחות ולזה. אחי, הגיעו משטרה. אחי, הבן אדם צועק זה, אייל רוזנברג, לא, עמית רוזנברג, לא הספיק להופיע שתי דקות, אחי, הורידו אותו מהבמה. הוא אומר לי, תקשיב אחי, אני לא יכול, אני מתנצל, אני לא יכול ככה. יש רגעים שאתה צריך להפסיק הופעה, אין מה לעשות. כן, יש רגעים. אני אומר לו, תגיד, חווית פעם, אתה מופיע מלא זמן, חווית פעם דבר כזה בסטנדאפ? הוא אומר, לא, כזה עוד לא, אבל... כשסטנדאפיסט אומר לך משהו כזה... אבל יש לו ללמוד. זה כנראה חתיכת ערב. שיש לו גם פזם קצת. כן, לא אחד שהתחיל אתמול, כאילו. הוא אומר לי, לא, אל תפסיק, אל תפסיק בגלל זה. לא, בסדר. אחלה נמית, מותק של בן אדם. למדתי שאני לא רוצה יותר... ראיתם כאילו דדפול וכאלה? ראיתם סרטים של מרוול? לא, לא יצא. כמובן, אבל לא ראיתי את הדדפול האחרון. אז הפאנץ' הזה לא יהיה כזה חזק. לא, לא, צפר, לא, צפר. אבל כאילו, צפר, נגיד, צפר. נגיד, אני, כאילו, אני אוהב, אני אוהב. מה שקרה לך לא קורה לאף אחד. יכול להיות שעד שהפרק הזה פשוט... יעלה, אני כן אראה דדפול. פשוט, כן, ראיתי אני דדפול. אני אתרגם גם למי שלא רואה. לא, כל... פשוט כאילו, מה שקרה, נגיד, שברת ציר זמן של הסטנדאפ, אתה מבין? קרו מלא דברים, אבל אתה חריג. אתה מבין? יש למשטרת הזמן, במרוול, ה-TSA. אתה עושה לי ספוילרים, יא בן זונה. לא, זה לא ספוילר, זה משהו קונספטואלי. אם לא ראית את זה עד עכשיו, אם לא ראית, אחי, קיצור, ה-TSA באו ונתנו לשלג את ה... החזירו אותו לבויד. לא משנה, זה רק לחמונים, אבל לא. החזירו אותו, אהבתי מאוד. סבתא שלי הייתה בבויד, תקופה, אתה יודע את זה? The void. היא הייתה בבויד, אחי. כן, זו הייתה תקופה לא פשוטה. ואיפה היא עכשיו? עכשיו יש אחת שהיא כבר על הירחמו, אני לא יודע מה שזה, ואחת שבראשון לציון. תגידו, בעבודות או בצבא, רקתם את הסבים וסבתות שלכם? האמת שלא עשיתי את זה. לא. כאילו, קרה לי בצבא הלמת, כאילו. איזה חמודים. קרה לי הלמת. אתה יעני כל עבודה וזה, יש לך ארבע סבים. תמיד. יעני ניו גיים. תמיד. מרוקאי, אחי, אני אין לי יותר מדי, יש לי אחת, אחי, אני אין לי. לוקח גם תעודת פטירה, עורך בפוטושופ את התאריך. איזה נוחל, תאמין לי. מה לעשות, אחי, ככה זה שאתה צריך לצאת לבית בשביל... לא, זה רעיון, אחי, זה רעיון. לעשות סמים. חשוב. איזה סמים אתה עושה בבית? סתם, לא, אני אחד הסחים, אחי. כן? אני אחד הסחים. מה, כמה סחים? אנחנו נבחן את זה היום. לא, מה זה סח? תקשיב, כולם מעשנים קצת פה ושם. חוץ מ... ניר, סתם. לא, אתה יודע... אני מאשן, חלילה. לא, מה פתאום? מה? ניר? מה זה? אוי ואבוי. עכשיו באמת צריך לגנוס את הפרק. אני לא יכול להוריד את הפרק. אוי ואבוי. ככה זה יעלה. אני אגיד לך מה. לא, זה טבק. אני אגיד לך מה. הסקט של בן. לשאלה שלך. לי יש בעיית תלותיות. בעודי פותח בקבוק אנשים לא מבינים זה מורח וודקה אני מעשן ג'וינט הכל בסדר חבר'ה זה לא הכל בסדר החיים יפים שבן המערך אתם אוהבים את החיים? שניהם גם ג'וינט וגם זה בן אתה אוהב את החיים? וואלה אני חלוק איזה שאלה? אני חלוק שאלה טובה כאילו אם יכולתי לא להיוולד יש מצב שהייתי מוותר על התענוג אבל מה היית? מה היית? לא יודע תסתכל פה יש פה עוד קוסטה כפר ראה לך אני אשים לך תה? כן, פה בפנים. סגור. תשמע, להיוולד, נגיד, לבן של מלך. אתה מבין, אם אתה בן של מלך, וואלה כיף, אחי.
כן, אבל אתה לא יכול לבחור, אחי, אתה מבין? אם הייתי יכול לבחור, אז הייתי כנראה נולד, אחי, להיות, לא יודע, בן של... יש מצב? בן של אלוהים. משהו, אחי, לא יודע, משהו מגניב כזה? בן של אלוהים. יש לי משהו ממש, אני יוצא גיי, כאילו ממש כזה פילוסופי עמוק. אתה לא צריך להגיד את זה כדי לצאת גיי. לא, אתה לא יודע על מה אני יושב, אחי, אז אל תדאג. בגלל זה אתה לא קם. כן. אבל יש מצב שאם תשאל את זה אותי לקראת סוף החיים, אחי, שלך תדע, אולי זה כן. בקרוב, אין לדעת. אבל תשאל אותי לקראת סוף החיים, אולי אני כאילו אגיד, בוא, עשיתי פה איזה דבר או שניים, מה יש שווה לחיות? עד אז, כרגע אני רק, עוד לא מרגיש שם. רק דבר לא או שניים? זהו? לא, אתה יודע, משמעותיים אני מתכוון. אוקיי. כאילו ברמה של, כאילו, זה לא ברמה של למצוא תרופה לאיזה מחלה. מה פתאום? לא. צריך? הבא. צריך קצת דילול אוכלוסין, מה יש לך? על מה אתה מדבר איתי? התרופות? אתה דבר שניים בקטע כאילו השני, בקטע השני של הסקאלה. אני לא דוגל בדרכו של היטלר. אני לא אומר, אני לא מכחיש. באתי להגיד, אני לא אגיד את זה, אבל כאילו אין על היטלר. קודם כל, אין על היטלר. עלה לי בראש, ברור שאני לא אגיד את זה, אבל על היטלר, עליו השלום, לא, פתאום, עם אח שימו. תשמע, שלום זה הדבר האחרון שאפשר להגיד על היטלר. עליו השלום, אחי היטלר, עליו השלום. אמרתי, אני לא אגיד את זה, מה יש לך? היטלר, מסתכל עליך מלמטה. אומר, איי, איי, לא... זה לא הבין עדיין את החיים. לא הבין עדיין. כן. עושה לך ככה כזה, כאילו. היטלר, אבל... רגע, נשים לך תה? אתה אין כבר, יש לך תה ביד. אני תה. זה החברים שבבית, אנחנו בעצם כרגע עושים עוננות שוודית למי שצופה בספוטיפיי ולא רואה את זה. מה זה עוננות שוודית? זה אני מחזיק לו את היד והוא מחזיק לי את היד. כמובן. אין מגע. אין מגע. אין מגע. הכל פה אפלטוני, זה מה שאני אוהב בהסקט שלי. אתם אוהבים מסאז'? אמרתי שוודי, אמרתי כזה. לא, מסאז' זה כיוון טוב. אתה יודע ש... איזה בס הזה ללכת למסאז' ואז שמעונים אותך? מעונים אותך? מה עושים, עושים? עונה, יעני, איך אני אומר? איך אומרים? לא המציאו את המילה עדיין. לא המציאו את זה, נכון? מעונים? עובדים עליך. עובדים עליך. יש פה מייחם, מי שלא רואה, יש פה מייחם למטה, זה מייחם. אחי, באמת יש פה מייחם. כן, כן, אחי. קוסטה אצל בן, מה, אנחנו משקיעים. זה ההשקעה, זה כל הסטנדאפ. מה רשת? אחי, זה מייחם שמתיישן כמו יין, נראה לי. נכון, נכון, זה תה איכותי. זה מייחם. יש כמו מיל בתה. בציר. שמתיישן כמו יין, אחי. איזה בציר זה, אחי? זה... זה מייחם הכי כולו חלודה, אחי, תקשיב טוב, נראה לי אני שותה את זה, יש לי טטנוס. טוב, אז איפה היינו? בדודה שלך לא עברת את הדודה. מסאז', מסאז'. וואו, היינו שם, אחי, עברנו הרבה. לא, לא, דודה שלך, יודעת? לא קשור. דודה שלך עושה מסאז'? אתה יודע שהייתי קטן, יש לאבא שלי דוד, ש... וואו, רק אני יכול לספר עליו מלא, אחי. קודם כל, שהייתי קטן, אז הוא היה משלם לי כסף כדי לעשות לו מסאז'. אופה, למעלה. שווה, יש מוצר שאני אבקש ככה מאחיינים שלי, למה לא? זהו, 20 שקל, הוא היה מביא לי, אני זוכר. והייתי הולך לו על הגב, אחי, איזה 4 שעות גם. איך אני מקנה בו, אחי, שווה. טיול, אחי. איזה מלך. טיול, אחי, בשביל ילד קטן, זה באמת גדול. תבין איזה זולים ילדים, אני 4 שעות הולך לו על הגב, אחי. עכשיו, אתה יודע מה נזכרתי? זה מזכיר לי, באמת, הילדות, אחי, אבא שלי היה נשקע בסלון, לרח לי על הגב. כאילו, ו... אבא, שלם לך על זה או לא? שלם לך על זה? 15 שקל. בזמנו זה הרבה. תעריף בו אליי. אחי, בזמנו זה הרבה, זה קופסה מלבורו. כן, אבל תחשוב, נגיד, 15 שקל זה לא הרחוק מ-20, אבל תחשוב שאתה מקבל שטר לעומת מטבעות. אתה יודע איך זה מרגיש בתור ילד? אתה מקבל איזה שטר, אחי. אתה אומר, בוא נה, אני יוצא לפנסיה. בן כמה אתה? בגיל 5. בן כמה אתה? אני 29. תודה ורקוסום. עזמתי אותך. לא, זה לא יצא לי טוב. כן, שנה לפה, שנה לשם. בתקופה שלך, אני בן 30, תבין. שתגיע לגיל 30, תבין. ספר לנו, ניר, איך זה להיות בן... אני בגילך, לא, אתה בן 30? אני 31. אחי, אחי, אתה עשית קריירה, אחי. אתה, מי שלא יודע, אחי, בן קוסטרוקטור. קוסטרוקטור. איך קראת לזה? צורם איתך, אני קוסטרוקטור. אני קוסטרוקטור. הוא קוסטרוקטור, הוא מגיע. קודם כל הוא רואה בונה כוס. הוא רואה כוס. הוא בונה מועדן לחשפנות, אחי. הוא יודע לעמוד אותו בגמרי שווה. העמוד לא צריך להיות פה. קונסטרוקטור, הוא רואה כוס, קודם כל הוא רואה אם הוא בנוי טוב. בונה, אתה יודע שהפוסיקט שינו את הייעוד של המבנה, אחי, לבית כנסת. נו, באמת. כן. כן. לא, באמת. כן, כן. וניר, יש לו פרצוף של אחד שיש לי שם עניין.
יש מצב... רגע, עכשיו סיפור אמיתי או שזה בשביל ה... לא, לא אמיתי. לא, לא, זה אמיתי, זה היה בקורונה. מי, איזה רב אחי צדיק ראה את הפוסיקט ואמר... אבל זה כאילו, להשיב עטרה ליושנה! יותר מזה. איזה הזיה, אחי. בקטע של פרו-רבו כזה. עכשיו יש שם פחות דתיים. תשמע, עדיין מציצות, כאילו עדיין יש שם מציצות, פשוט... כן, רק במסגרת ברית. כן, מסגרות כאלה ו... כן, אתה יודע. כן, תגיד מה שאתה רוצה, אני הכל עולה. לא, ניסי לרמוז את זה, שזה יצא יותר מצחיק. אני אהבתי את הרמיזה. שתודה לך, היא משמחת אותי. קוקסינלים בשמנות. אני ראיתי ששברו... אסור להגיד לקוקסינלים בשמנות, למה הוא אומר את זה, אבל... כן, ניר, מה... ראיתי כתבה, האמת, בדרך לפה. ראיתי כתבה ש... מיצ'ו שבר סי גינס, והוא חיבר 444 קונסולות לטלוויזיה אחת. ראיתי את זה של המשחקים. יהי זכרו ברוך, אחי. למה? קרינה או משהו? מיינן את הקרינה. חניר שומר על זכות השתיקה. אני בבית שלי, אני לא יודע, אני מחבר מפזר חום, אחי, בפלייסטיישן, אחי, קופץ החשמל, אחי, אני לא יודע מה... אבל ראית הוא מדובאי, אחי, יש לו את ה... יש לו את כל מה שצריך בשביל זה, כאילו... הוא כנראה, לא יודע, בנה איזה קניון בשביל זה או משהו. או. לא? כאילו, מדובאי. יש לו כסף, זה מה שאני אומר. האלה מדובאי, אחי, הם קונים שכונות, אחי, מחשימם. מה זה? אתם שואלים אותי כאילו אני דובאיסטי, למה אמרתי מחשימם, אבל אולי הם פותח על עיניים? בסדר איתנו דווקא. אם מחשימם, הדובאיסטי. אני לא יודע אם הם בסדר איתנו או שהם כאילו מעמידים פנים, כאילו, אתה יודע. כל אחד למבורגיני, הבן זונה. יאללה, בוא אלינו, בוא אלינו, והם רוצים לתקור אותך בסדר כזה. לא, זה הגיוני, הם אוהבים כסף, הם מבינים בכסף, אז כאילו, איך לא תהיה בסדר עם היהודים? תכלס. אתה מבין? תכלס. לא, גרמניה נפלה על זה. על כסף? עשו לנו בעיות, עשו לנו בעיות. אחי, אחי, אחי. לא, היה תקופה לא פשוטה. בוא, אתה נותן יותר קרדיט לגרמניה. גרמניה לא תקום ולא תיפול לשנאת יהודים, בוא. אתה אומר, הכל בסדר, היא נשמרת שם השנאה. שמע, גרמניה די קמה על שנאת יהודים. קמה על זה. זה די מה שהרחיב אותה. זה לא מה שיקבע את יהודה של גרמניה. מה, ואמריקה כאילו על שנאה של שחורים כאילו בעצם? זה מה שאתה אומר? כן. כן. איך סיבה של שחורים, אחי? כל המיליונרים, אחי, שחורים, אחי. מה, זה נכון. כל המיליונרים שחורים, אחי. הייתה לי עבודה, לא כל המיליונרים שחורים, אבל הרבה שחורים מיליונרים. הרבה שחורים מיליונרים. דוויין ג'ונסון. מה זה הרבה? דבר איתי באחוזים. גם הרבה צעירים. תגיד לי פר שחור, כאילו, כמה מיליונרים. אני לא יודע, אני יודע להגיד שמות. בספורט, בוא נגיד, כאילו, זה די אובס. סמואל ג'קסון. האם כולם בספורט, אז כן, אבל לא כולם בספורט. קווין הארט. קווין הארט מכשיר של כסף. לא, ברור. ויש עוד מלא שלא עולים לי לראש. מלא, אחי, לא, אני יכול להגיד לך, אחי, מעכשיו ועד כאילו סוף הפודקאסט. כן, אבל יש הרבה שחורים שלא תדע את השמות. מייקל ג'קסון. שחור לשעבר. אחי, הוא בן אדם ש... אף אחד לא יודע שהוא שחור. הוא שבר את הביטוי של once you go black, you never come back. אחי, הוא, he came back. שבר את זה, אשכרה. הוא האקטו של ה... שבר עוד כמה דברים. אהבתי את ההשחלה של האקטו. האקטו של הפופ. זה כאילו מה שילדים היו עושים לו, אבל לכאורה. האקטו, בייבי גרל. וואלה, זה אחי, הוא גאון. אתה יודע שהוא מת, אחותי בכתה דמעות, היא כאילו, היה לה ממש קשה. וואלה. שלא יצא לה יותר פורנו, שהיא תוכל... יפה מאוד, אחותך שובבי. אמרת אחותך. וואלה. אהלן, אהלן. תשמע, אתה יודע, יש לי איזה בדיחה ניסיונית כזאת חדשה, כאילו, סתם על אותו דבר, שאני ההפך מפדופיל, אני ההפך ממייקל ג'קסון. אני מבחינתי, כאילו, ילדים ממש אוהבים אותי. זה אופיל. מה אתה אומר? ילדים ממש אוהבים אותי. לא, ילדים ממש אוהבים אותי, אני פחות אוהב אותם, זה כזה הפוך. אז כאילו אמרתי, וואלה, אני אבנה איזה פארק רכבת כזה. אז החלום של כל פדופיל. של כאילו, ילד, לא, אבל כאילו, אין לי בעיה, כאילו, הלוואי הייתי כמו מייקל ג'קסון, כאילו, הנה, יש פה רכבות וזה, עזובתי ילד, כאילו, אתה מבין? סע לרכבת. לך לרכבות, יש לך לונה פארק, הפארה, עזוב אותי. וואו, אחי. ואם אתה באמת חושב יהודי ורווחי, אתה תמכור... הוא גם ישלם לי הילד, בטח. הילד ישלם לך, ואתה תמכור כרטיסים גם לפדופילים לפארק. לא, זה פסטינאילנד, יש כזה. אני אמכור כרטיסים לקוף שלי, אחי, אני אמכור כרטיסים לקוף של מייקל ג'קסון, שיבוא וזה... קוף שלו בחיים, ברגע ש... מה את אוכלת חיים של קוף? וואו, זו שאלה טובה. כן, אני רוצה לדעת אם הוא בחיים פשוט. שאלה טובה, אחי. אני רוצה לתמוך ברעיון שלך, ואני פשוט צריך לדעת אם הוא בחיים. מה את אוכלת החיים של קוף? נראה לי יש לו 30 שנה כזה. מה 30 שנה? אני קוף יא בן זונה? כאילו מה? רק קצת עצמך, לא הבנתי. אתה מת מחר. לא הבנתי, אחי. אוכלת חיים, הוא מדבר איתך על המוות.
ניר? קוף. קוף, מה זה? ניר, אם היית... אם אני הולך לפי הסרט, כוכב הקופים, אני קוף מת בשיבה טובה. 50, 55. אחי, אתה התבססת פה על כוכב הקופים. כן, התבססת. אחי, תקשיב, אם אני מתבסס... אין לי יותר מדי מידע, אני עובד עם מה שיש לי, בסדר? מה אם אני מתבסס על הארי פוטר, אחי? קוסמים. היא הבוצדה. אני אגלה את החיים, את הכוחות שלי בגיל 13 בערך. אם אני מתבסס על הרפדים, הם יומנו של הרפד. בונה, הנה, אם הייתם כאילו יכולים לחיות ביקום או באיזה עולם של סרט, נגיד... איזה עולם זה היה? יכולים גם סרטים מצוירים. עולם של מרוויל. וואי, לוני טונס, אתה לא יכול למות, אחי. מה יש לך? צחוקים גם, צחוקים, אחו שרמוטה. וואלה, כן. אבל מי מלוני טונס, אתה יודע להגיד? מיליונים, אחי. מה? מיליונים, מרוויל. כי אני חשבתי מרוויל, ואז הוא אמר, כולל מצויר. ספיידר ניר, אחי, קופץ על הקירות, אחי. כולל מצויר או בובס פוג או לוני טונס, אחי. בובס פוג. משפיך קורים. בובס פחות, אבל לוני טונס. לוני טונס זה חריף. חריף מאוד, אחי. דרגון בול גם קטע, אבל... אבל עדיין, אחי, לא יודע. אני באתי להגיד דרגון בול, זה גם אובייס, למה יש לי את החיים שלי. אוהו. על הרגל, אבל... גוקו מקועקע לתום על הרגל, למי שלא רואה. נראה להם את זה? אפשר לראות מפה? ייתכן, אבל יש כאלה שמאזינים בספוטיפיי. נראה לי שאני אביא לך ברכה מהאו שעושה את גוקו. אז אי אפשר להוריד את הבולבול שלו ב... יש סצנה ש... יש סצנה, מי שלא יודע, בדרגון בול, שרואים את הבולבול של גוקו, מי שרוצה... זה כמו אדמה מקטן. ילד חושב שזה רק אחת, יש כמה. כן, יש כמה, וגם יש פעמים שהוא נוגע לבולמה בציצי, אני לא יודע אם אתה... כמובן. אחי, זה לא בולמה, זה... בולמית. לא יודע למה זה קשור. בסדר. זה לא בולמה, זה בולבול. ניר, היה לי שאלה אליך, ולא רק אליך, לכולנו. זה כולנו, כן? אבל אתה ראשון, בא לי שאתה תהיה ראשון. כן. אם היית קוף, איזה קוף היית, אחי? איך היית נשמע? וואו. דיברנו מקודם על קופים, זה עלה לי ישר. נראה לי שהייתי... אני לא יודע איזה סוג של קוף זה, אבל... חברים, אנחנו נחזור בפרק הבא. קוראים לו, נראה לי, הקוף הכתום. מה זה? קופיפו? אורן גוטן. אורן גוטן? אה, קופיקו, נכון, זה קופיקו. קופיקו, אחי, הוא קטון. גוטן. לא יודע, אחי, אורן גוטן. הצטלמתי איתו בתאילנד, אחי, הוא היה כזה חמוד. ניר היה קופיקו רק בגלל שזה קרוב לבר רפאלי, אחי. בוא נה, לא ידעתי שקופיקו זה אופציה. אני גם, אני קופיקו אז קל, מה? זה לא... בוא נה, יפה, שווה. אני לקחתי קופיקו, אחי. גם בר רפאלי כולה עשתה שם תפקיד אורח, זה לא שהיא עכשיו, אני באה, עשתה את הסדרה. אה, היא לא הייתה רזידנט? לא, היא באה, אמרה, שלום, אני... היא לא הייתה בליין? זהו, הלאה, ביי. רגע, אתם... כן, דבר לנו. אם הייתי קוף, אחי... ספר לנו. אם הייתי קוף... אם הייתי קוף, איזה קוף הייתי? איזה קוף היית? דבר אלינו. הייתי... טייריס ג'ונס, סתם לא. טייריס ג'ונס. סתם לא. הייתי קוף, נראה לי, הייתי רוצה להיות קוף חכם, לא רוצה להיות חזק. הייתי רוצה להיות קוף שמבין כזה בני אדם, אתה מבין? אז כאילו בן אדם. לא, גם בני אדם לא מבינים בן אדם, זה כאילו קוף יותר משוכלל. כן, יש קופים כאילו שאתה עושה להם זין והם כאילו עושים חזרים בחזרה, יעני. אתה מבין? רמה גבוהה. בוא נה, אבל אתה יודע, יש יתרון בלהיות קוף. כאילו הוא קוף, אם הוא יצליח להגיד שמנה נגיד, לא יעשו לו כלום, לא יקחו לו את הקריירה. אבל הוא לא יגיד שמנה והוא לא יגיד קוסינל. הוא לא יגיד, הוא גם לא יגיד עוד דברים, כמו קושי. תפסיקו אבל, לא, ניר, למה אתה מחייך? לא יפה, לא יפה. אז מה אם אני מחייך? אסור להגיד את זה, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק בכלל. קצת מצחיק. לי נקטע סאונד. אני מבין מה מצחיק, אני אומר לך. שזה מצחיק? לא יודע, אבל נראה לי כל האנשים שהוזכרו לכאורה, לא יצחקו מזה. איזה בס עליהם? אני הדבר... וואו. הצחיק אותי השקט. וואו. כן. הדבר היחיד שמפחיד אותי, זה שתום לא יגע ביתה. לא. לא. מפחיד אותי שאתה יושב לידי, אחי. דווקא היה... רק מזה שאתה יושב לידי, אני יכול להתמסטל. אני אגיד לכם את האמת, היה איזו אווירה של כאילו אולי ניר יהיה אחר, אבל ניר הגיע בהקדים אפילו טיפה. לא דיברנו על זה, רגע. כי ניר אין לו אוטו. תקשיב, אני לא מאחר, אני לא מאחר. אבל. אין אבל, תקשיב, היה עבודות בכביש. אין אבל, הוא רגיל לאוטו, רגיל להגיע לבולה לקסקס. היו חמישה נתיבים שמתנגזים לאחד, ובגלל עבודות בכביש, אחי, ואני צורח באוטו, אני השתגעתי. אני השתגעתי באוטו, אחי, אתה לא מבין.
זה קורה, אחי. לא, אבל בסדר, נו. דבר איתנו, איך אתה... אני מעניין אותי, תום. מה אתה אוהב בפירות, נגיד? דבר איתנו על פירות. מה שאני אוהב בפירות, מה שאני אוהב בפירות, זה שאתה יכול לזיין אותה. אני אגיד לך מה, אני זיינתי את הפרוז. מה, ככה אני משמע, אחי? אני אגיד לך מה, זיינתי את הפרוז. כן, זה קרה, זיינתי את הפרוז. רגע, ניר, ספר לי, אז שמעתי שהתחלת. לא יודע אם זה נשמע בול, אבל זה המנגינה שלך. שנייה, ניר, פעם התחלת עם תיירת, לא? אני... לא שורף פה את הפאנץ' הכי חזק שלי, אחי שלי. לא, אבל העיקר זיוני תפוזים זה בסדר. זה פאנץ' שלי, טוב. בסדר, נו מה, אני... לא, לא חייבים, לא חייבים לשרוף פאנצ'ים, אנחנו לא... התחלתי עם תיירת. אבל זיוני תפוזים, אתה אומר, זה בסדר. בסדר, אני אשרוף אז גם פאנץ'. איפה ואיפה. אני גם אשרוף פאנץ'. על מה בא לכם לשרוף פאנץ'? למה קוראו לך בן? לא, אבל אתה יודע ש... הוא שמע, יש לזה התפתחות יפה. הנה, אני שורף את הפאנץ', זה פאנץ' אחד החזקים שלי לאחרונה. שורף את הפאנץ'. כן, אפשר לחשוב. כאילו עוד שבוע יבואו אנשים, לא, שמענו את זה בפודקאסט. מה אני אוהב על ניר? שהוא כאילו... לא, בקיצור, מה באתי להגיד לכם? תקשיבו. אני... לא, תום שמע את זה, אבל... לספר לך, ניר? לא, אני לא זוכר, יש לי בעיה. לא, כאילו, עקרונית, זה גם משהו שמבוסס על האמת, שכאילו, מאיפה הפאנץ' הדלוח הזה? מזמן הייתי ילד קטן, מישהו אמר לי, קוראים לך בן כי אתה לא בת. אז אמרתי לו כזה, קוראים לך חיים, אולי תמות. באמת אמרת את זה בלייב על האיש הזה? כאילו זה קרה באמת... בתכלס, ואם אני מדייק את זה שיהיה פחות מצחיק ויותר אמיתי, קראו לו בן חי, ולא אמרתי לו כלום. אתה מבין? זאת האמת, האמת היא לא מצחיקה. שמע, אבל זה קטע שזה שילוב של השמות, זה בן וחי. כן, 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 כן. זה כאילו אולי תהיה בן מת, זה גם אופציה, אתה מבין, זה גם כיוון. אתה יותר כמו בת מתה, או משהו כזה. אם אני הייתי לוקח את זה... בת מתה, להפוך אותו לגמרי, לעשות לו פליפ אחי, אני... אח שלי, וכמה היית? יגביה. לא יודע, אני בסגנון שלי זה כזה, איך קוראים לך, בן חי? אני שם עליך גם זין. וואי, כאילו... מואלה. זה ה... גם אמא שלך מצצה לי. זה הרמה של הג'קטיב שלו. רמה גבוהה, אחי. כן. נגיד, על מי אתה עוד שם את הזין בחייך? ספר לנו קצת על זה. קודם כל, אתה יכול לשים זין, אתה יכול לא לשים זין, זה לא מעניין אותי. זה אותה משמעות. מניפסט. מה אתה אומר? קודם כל, זה התחיל אחד העמוקים. תחשוב על זה, אחי. תחשוב על זה. אתה שם על בן אדם זין. כן. אתה אומר לו, אני שומע? שם עליך זין. זה מכבד, אחי. זה מכבד. שומע? לא, לא, זה מחבר. לא שם עליך זין. לא, ניר, אל תשים עליי זין, בבקשה. זה אותו משמעות. אחי, אם מישהו אומר לך ש... אם מישהו לא אומר לך שהוא שם עליך זין, זה יותר מעליב, כי אז הוא באמת שם עליך זין. וואי, אני חשבתי דווקא ששם עליך. לא, לא, זה לא בדיוק. אני מעדיף שהוא יגיד שהוא שם עליי זין. כן. כי אני יודע לפחות מה הוא חושב, הוא מחבר אותי במחשבה שלו. לפחות הוא שם עליי משהו, בוא נה, אני לא שם עליך בכלל זין. הזין שלי לא... כי הוא לא עליך. אני לא יודע, יש הזין עליי, אין זין עליי, אחי, אני מרגיש אותו דבר שאומרים לי את זה. שהוא בתוכך. זה לך כאילו בעיה עם... לא משנה אם הבן אדם יש עליו זין או אין עליו זין, אחי, זה לא משנה. לטף אותו קצת, בודק מה שלמה. נסת את הזין? מצצתי בולבולים בחיי. יפה. כמה? יש לך מספר לזרוק או שאתה ככה... כזה כמו שפה עוד לא אכלתי. אופה. לא, המקרה הכי גרוע, תקשיב. אם תבקש שנגנוז, אנחנו נגנוז את הפרק. זה הפרק, זה השם שלו. הפרק עם הפושטקים, הפרק הגנוז. אבל הכל... הפרק שלא קרה. הפרק שלא קרה. מכיר הל ברוקלוס, אחי? ברוקלוס, אחי. זה כזה? כן, לא, אנחנו רק התחלנו. יאללה. נגיד, בוא, יש לי מלא מה לשאול ולדבר, נו, כן. דבר, דבר, דבר. לא, סתם, היה לי כאן פרק של מוטיבציה. תרביץ, אנחנו עוד לא בשעה. יאללה, אחי, תקשיב. פעם שהיית קטן, נכון, היה יום ספורט. יום ספורט ביסודי כזה, והיו תחנות. אני מניח שלכולם היו את אותם תחנות, נכון? כן, אתה זוכר את זה? טבעת כזאת, אתה זורק טבעת על זה. דברים שאתה יכול לקיים בין 2-3 מטרים, נכון? כן, דברים כאלה. לא יהיה לך את התחרות הטבעות, כאילו. אתה גם נמוך אחוש הרמות. נכון. אז אתם זוכרים איזה תחנה הצטיינתם בה? וואי, לא זוכר, אבל נראה לי הייתי בטבעות אולי. ריצה? אני הייתי לבוץ. אני הייתי ילד שרץ מהר. הייתי שמן, אז פחות. גנב הרבה. הייתי דלוק בגיל מאוד קטן. היית דלוק? רצתי מאוד מהר. היית בן השמן? הייתי בן השמן עכשיו.
אני בין השני. אני הייתי ניר המהיר, אחי. אני הייתי ניר המהיר. ייתכן, ייתכן, אחי. לא, חלילה, אסור להגיד שמנות. אסור להגיד. תפסיק להגיד את זה, תום. אני אפסיק. יש יתרונות, אבל. אתה מכיר את זה? להיות שמן? כן, יש לזה יתרונות. אין שאריות? אין שאריות? אין שאריות. כן, הייתי מפרק גם את הצלחות של אחים שלי. חופשי, אחי. אוכל, מה שצריך אוכל. מידה קטנה קצת, שמים את זה עליך, כאילו, אתה מעלה את זה במידה, אתה כאילו הבן אדם שמעלה את זה. אני הבן אדם שעוברים ממנו בגדים, לא ההפך, בעיקר. ממך הדבר הזה יכול רק להתכווץ, כאילו. כן, זה כאילו, וגם אז בעייתי. לא הייתי כזה שמן, אבל... כאילו. אבל הייתי מוגדר בן השמן, כאילו שרו לי, ממש, בתחת יש לו בן, הכל. עכשיו איך בתחת של בן... יהיה כאילו בן, כאילו, אתם מבינים מה אני אומר? אני חושב שזה... לא הבינו את האנטומיה. אני חושב שאתה כל כך שמן שמגולם בתוכך עוד בן אדם. כאילו, אבל לא הייתי כזה שווה... שמן, אחי, הייתי שמן. כמה, אתה... כמה? כמה ומה BMI? אתה זוכר BMI? לא, הייתי ילד איזה BMI, אחי. אתה חושב, בדקתי מסת שריר, אחי, איפה? כלום. לא, אבל זה שיר יפה, שיר יפה. יש יתרון, אבל הייתי הכי שמן בשכבה. יש לו בן. לפחות הייתי הכי במשהו. כן. לפחות זה, אתה מבין? איך קוראים לבן? הייתי טוב במשהו, אחי. כן, אחי. כולם אוכלים כנפיים וכזה חובבנים. מראה להם איך עושים את זה, אחי. תביא לי איזה תרנגול שלם. כן. תשמע, הטבק שלך ממש טוב, זה נראה לי משהו טבק רפואי, אחי. באמת. טבק שלי. זה רופא הביא לי. אה, זה יופי. רופא בלך דבק? הוא היה נראה רופא. בשביל לרפא את הסרטן שלך, אתה צריך ניקוטין. היה לו חליפה. היה לו חליפה. הוא היה נראה כמו רופא. בעל טימקס. שתדעו לכם, אני חייב להגיד משהו. יש לנו זמן עד לסיום, יש זמן. אני אוהב תמיד לעשות הקדמות כאלה, זה כאילו אנחנו באזור. נכון, אתה באמת אוהב. אנחנו בערך בשש-שתיש. הוא הנה, בן אדם שמאזין. רק רציתי לומר שאני מאוד נהנה איתכם, ואני אשמח, נעשה, אנחנו עוד נשב מדי פעם. כן, למה לא? למה לא, איזה אווירה כיפית. אחי, איך, אתה דאגת, רגע, זה תח... שנייה, שנייה. חברים, מחיאות כפיים רגע לפשוט. אין, כן. כן, מה... אוקיי, אני רואה פה תחתיות. כן. עכשיו, תחתית זה משהו חד פעמי. לכאורה. אז לכאורה. גנוב מבר. גנוב וגנוז מבר. יש פה חסות. עכשיו, יש פה שתי אפשרויות בלבד בכל היקום. מכיר דוקטור סטריינג שעושה כזה? לא חשבתי על מיליון אפשרויות. כן. אז יש רק שתיים, אחי. כן. או שיש לך ערימה של מלא מלא תחתיות, ואני לא יודע איפה היא. יש כמה, לא מלא או שאתה שם את זה במדיח ומשתמש. מה? אחי, איך יש לך פה תחתית, אחי? שהיא חד פעמית, איך? כי אני מבחינתי רב פעמית, מה לא ברור. אחי, הבן אדם מופיע, הבן אדם מופיע כל יום ב4-3 ברים אחרים. אתה אומר, הליינים לא מפרקים במשקה. יש ליינים שמביאים לך את זה. תחתית. מביאים לך את זה, שומע, זה הדרינק חינם. רק תגיד שרשום שלקחת את התחתית, אחי, שנדע. כמו עם הזה. יש ליינים, אחי. יש ליינים, אחי. לא כמו שלי, אבל יש ליינים, אחי. תשמע, הייתי בליינים, אחי. בסוף יצליח, בסוף יצליח, אחי. אני החלטתי שאני לא עושה יותר ליינים. מי שלא יודע, ליינים, אחי, זה לא בשבילי. לא צחוק. מי שלא יודע, ניר, יש לו נפש של יזם אמיתי. כן. אחי, האיש יזם. האיש 4 חודשים בסטנדאפ, 5 חודשים? סתם. כן. נכון, 5 חודשים. ליין שני שלו, האיש הולך רחוב, אחי, רחוב, בר, בר, אומר להם, יש פה ליין, והבעלים כזה, מתי? בשני, אוקיי, סבבה. וגם, שלא הלך לך, אחי, עשית שוב, אחי. עשית שוב, אחי, ופתחת עוד ליין, וגם שהתחרבן לך הליין הזה, כאילו, לא יודע אם התחרבן, סליחה שאני... כאילו, אתה לא יודע מה לדעת להפסיק, אה? אבל רגע, ליינים זה ככה, אחי, היה לי ליינים. אפילו שהליין שלו על הפרצ... סתם. לא, זה ככה ליינים. כן, עד שקולה, אחי. היום יש הצפה בשוק. הצפה זה כמו... אתם שמעתם? בדיוק, אז יש אותו דבר עם הופלציה, הופליישן. אז אותו דבר גם יש לנו את זה בעולם הבמות הפתוחות. וואי, הלוואי, אני לא מרגיש אינפלציה בבמות פתוחות. לא, למופיעים יחסית זה טוב, יש הרבה איפה להופיע, אבל יש הרבה צורך לקהל וקשה להחזיק ליין. נכון. זה הכל. אבל קפיטליזם זה טוב, אחי, זה טוב. הכל בסדר, הכל לטוב. אני אוהב לבוא ולעשות את 5-7 דקות שלי, 10 דקות, יעני, מפרגנים לי. אהבתי, שפרגנת גם לעצמך. ושמוחים לי כפיים בסוף, ואומרים לי, וואלה, היית תותח, כאילו, ולא עכשיו... זה מתבאס אליך, והמופיע, הוא מתבאס אליך, והבעלי מתבאס אליך. למה שהתבאסו, אבל?
משום מה זה קורה בליינים שלי הרבה. לא, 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 לא. רגע, אני יכול, יש לי שאלה, אבל אמיתית אליך, ניר, שאלה באמת שאני סקרן, כי לא נראה לי שאמרת לי על זה. הקונספט, סיפרת לי על הקונספט של הליין, אם אתה רוצה תגיד גם כאילו לזה, אבל איך, איך, תן לי כאילו, זה רץ טוב כאילו, הקטע של הספה והדיבורים הזה? תראה, תשמע. לא, יש שתי רבדים. מה? למה יש רבדים? יש פה רבדים, אחי, זה לא רבדים, זה לא... הוא הולך להביא את התשובה מריאה. יש פה רבדים. רציתי כן או לא, אחי, סתם לא. אין כן או לא. יש שחור לבן. וואו. אוו, יאה. זה ספקטרום. יש גוונים של אפור. 50 גוונים של צ'ייסר. לא, באמת, אחי. רץ, כאילו, אני מת לחוות החוויה של הספה הזאת. אני אספיר לך, אחי. הקטע של הספה, אחי, זה שאנשים... אנחנו מביאים מופיעים, סבבה? חלק מהמופיעים, אחי, שאנחנו מביאים מהבמה הפתוחה, יושבים בקהל. חלק ממה שאנחנו מביאים, אחי, כאילו מהחבר'ה, יושבים איתנו בספה. למה? כמה היא מכילה הספה? כמה אנשים? או, באמת מעניין. 4. סבבה? אוקיי. בסדר, מחזיקים יד ארבעה אנשים? לא, עכשיו נגיד מישהו, סיימת את הקטע שלך, אתה נשאר לשבת, צחוק מהעבודה, אחי. אתה נשאר לשבת, אנחנו מדברים איתך. עכשיו, לא רוסטינג. אפשר אבל. אפשר. דיברת על תפוז. וואלה, כי אני זוכר, אני פעם זיינתי גם תפוז. פעם גם זיינתי תפוז, אחי, אחותי תפסה אותי. אחותך? סתפתי את כל הפנצ'ה שלו. לא. הוא מסתכל עליי. לא, אתה יודע, התרגשתי, אחי. אמרתי, יש מישהו שכאילו, אתה יודע, יכול לחוות את זה. אתה יודע שאחותי מאוד אהבה תפוזים? רק שאתה יודע. אחותי לא. בכל אופן. אחות? כן. אני, זה, הוא מגיב, הוא מגיב, הוא מגיב, יעני, למה, מה הקטע שזה? שהרי שסטנדאפיסט עולה ועושה קטע, עובר לך בראש, אחי, אולי תמות. לא, 5,000 או 10,000 פאנצ'ים, יעני, באותו רגע. וואו, זה המון, אחי. זה המון פאנצ'ים. 80,000 מיליארד. עד עכשיו אני חושב על פאנצ'ים מהסט. אני מגזים בכוונה. לא, כמובן. שמינה, זה... ויש כאלה שלא עוברים להם פאנצ'ים בכלל. יש או 5,000, 10,000, או לא פאנצ'ים בכלל. אתה יכול לתת, היה לכם איזה כאילו אינטראקציה טובה כזאת? כמו תום. לא, סתם. היה לכם אינטראקציה טובה כזאת? כאילו, מישהו שעשה את החמש דקות שלו, ואז כאילו, אתם מהספה כזה פינג פונג כזה טוב? כן, ברור, אחי. חבר'ה אבל. שר צפריר. אחי גם. למשל. מכשיר. חזק. בלג חיבה. נמוך וחזק. שמן וחלק. אחי, הוא סיים את הוא סיים את הקטע שלו, אחי. רק הבעלים של המקום רדף אחריו, אחי. לא, אימאלה, אימאלה. הוא שפך את הבירה, אחי. אני חושב... זה הדבר הכי מצחיק בארץ, באלוהים. אני חושב שזה טוב מה שאתה עושה. יותר מזה, יותר מזה. אנשים מתקשרים אליי, אמרו לי, שמעתי אצלך בליין, דוקרים את חיבה, אפשר לבוא? אני בא... ככה קראו לו, חשבתי שלג. זהו, לא הבנתי כאילו מי זה. אני בא עם 4 אנשים. לא, אבל עכשיו, real talk, אחי. אני חושב שמה שאתה עושה עם הטוויסט הזה, גם אם זה ימשיך או לא ימשיך, זה טוב, כי בסוף, אחי, אז כמו שבן אמר, יש לנו אינפלציה של זה, או אינפלציה ואינפלציה של זה, צריך משהו שיבוא וישבור, אחי, ויגוון. אתה מבין, יגוון את הרוטינות של הבמות פתוחות, גם בשביל הסטנדאפיסטים וגם בשביל הקהל, אחי. כן, הרעיון בעיקרון שלו הוא טוב, כן. זה רק לבצע אותו, אבולוציה. וזה קשה לבצע אבולוציה. טוב, אחי, ההופעות האלה זה קשה אבולוציה. להרים את זה כמו שצריך, זה לא פשוט. לא, זה קשה, וגם הסוגרים הסוגרים לא כזה זורמים על להיות בספה. אשכרה? מה, זה מתנה? כן. לא, הם לא אוהבים את זה. היא לא נוחה או משהו? לא, היא נוחה. יש מצב, אולי מלוכלכת, אחי, אולי נראית רטובה כזאת. לא, היא נוחה, והיא לא מלוכלכת. לא יודע. הספה טובה, אחי, הספה טובה, ספה טובה, באמת, תבואו, ספה טובה. אז יש המשכיות לליין? אתה על הספה, ואתה על הספה. אני יושב עליך. ואתה על הספה. And you are the ספה, אני מרגיש כמו אופרה ומפרי. Everybody on the ספה. Everybody on the ספה. אגב, למה יש לשם של ז'אנר שלם של מוזיקה? פאנץ' אחי, לא משנה. כן, זה כזה. אופרה. פה מאוד. פה. אתה יודע מה אני אוהב בהומור? שהוא מצחיק. כן. כן, זהו.
ביי חברים, אנחנו היינו. זה היה, אין סיום יותר מדויק לדבר הזה, כאילו, מה מצחיק אותי? לא, אבל מה יפה, מה יפה במה שהיה פה עכשיו? מה יפה בצחוקים? לא, כן. ספונטני. הומור. בוא נגלה ורוצה להגיד. כן, ספונטני, כליל. ומגיע מהר לפואנטה. אין לה צחוקים בעולם, אחי. אני חושב, תמיד אמרתי שזה דבר טהור. בצחוק. זה חשוב. אין, אתה לא יכול לצחוק אם זה לא טהור, אחי. אתה מבין? בגלל זה זה הדבר הכי טוב שיש, ובגלל זה אני אוהב לעשות סטנדאפ. אוקיי. התרגשתי. בוא נא, הוא רגש לי את ה... אני נראה לי דמתי מהכיפה, אחי. דמת? וואי, זה חזק. אני הכנתי את עצמי, ואני הכנתי כמה כותרות. הכנתי שזה של בן, אחי. לא, בגלל של בן. איזה אלוף. אני הכנתי הפתעה, כן. הכנתי כמה כותרות. זה אמרנו, 444 קונסולות. ניר הכין כותרות. אלוויס, דיברנו על זה. רגע, חברים, תקבלו את ניר מגיש לכם את הכותרות. מה? אוקיי. חדשות אמיתיות. ניר, דבר אלינו. תן כזה מתי איראן יתקפו. לכותרת הראשונה, שימו לב. ליאור נרקיס מדבר לראשונה. לאחר הפרידה, די, זה נגמר, רציתי ללכת. החלק היפה בכל העניין שהשיר שהוא הוציא זה נגמר. כאילו חשפת את כל הדברים, מה יש לכם להגיד על הדבר? זה נגמר, מה יש לי להגיד על זה? אני חושב שפשוט תקריא את השורה מהשיר שלו, אחי. אמיתי, אחי, אמיתי לגמרי, אמיתי, אנחנו נציג את זה על המסך גם. זה מה שאני אומר, אני חושב שפשוט תקריא את השורה מהשיר שלו. לא יודע אם זה. זה הוא יקריא שורה מהשיר שלו, והחליט שזה תגובה נכונה לוויינט. יש לי גם שורה משיר להקריא. לך לישון, נכון יש את השיר הזה? בחלום. מה זה אחר הזה? ברור, איפה אני אלך לישון כאילו? מה זה לך לישון כאילו? מה זה אומר בכלל? אני אלך לישון, אצלי זה המלצה. אני לא... איזה דיבור של בן אדם קשה יום כזה. אצלי זה המלצה, אני לא ישן. איך לישון, על האף. ביום שהולכים לישון, זה יום טוב מבחינתי. גם מה איש, כאילו, מה הבחור עשה שעונה לו את זה? שהוא צריך לישון כאילו. אולי הוא לא עייף, מה? אחי, אולי הוא שאל הכוונה כזה? תגיד איך אני מגיע לארלוזורוב? לך לישון, לך לישון. בחלום. בחלום. לא נראה לי שזה הדרך. מוזר מאוד. הכותרת הבאה? הלכתם לישון לאחרונה? תן לי אפקט. תן לי אפקט? לא, מה זה יהיה ארוך אחי, יש אבל גם כזה. כן, ניר, דבר לנו. אוקיי. צהל החל לגייס מחדש אזרחים שקיבלו פטור ממילואים. מה? וואו. זאת אומרת, אני קיבלתי פטור ממילואים אחי, ואני מרגיש מה זה החרטה הזאת, אחי? אתה מתגייס? הצו 8 שלי קרוב מתמיד. כן, אתם לא הבנתם כבר בקורונה שאין לנו באמת זכויות? זהו, החלק הבאמת עצוב זה שיש לי חבר שבאמת גייסו אותו למילואים. איך קוראים לדודה שלו? לדודה שלו קוראים ימימה. כי הוא תימני. ימימה? כי הוא תימני. טוב בלחרטי דודות. ניר חזק בחרטות דודות. כי הוא תימני. אז דודה שלו ימימה, אחי, לא תרמה ציוד לצבא. ואין ציוד לצבא, אחי. והוא אמר לי, אם לא הייתי משיג מדים, הוא היה בא לי איך להיכנס לעזה. הוא היה בא עם טרנינג כאילו, אתה רוצה להגיד לי? אשכרה אחי, היה בא לי להיכנס עם טרנינג. חבר'ה, מה קורה? איפה המלחמה? אתה יודע, דווקא היה לי איזה הופעה בחברון, כזה בהתנדבות לחיילים, ורציתי לקחת, ראיתי איזה חלוק נחל יפה, אמרתי, אני אקח את זה מזכרת, שאלתי איזה חייל. אתה סותח את האבנים שלך. אמרתי לו, אפשר לקחת את האבנים בגליות. כן, אני רק רוצה את החלוק נחל, הוא אמר לי, אחי, דווקא זה היה תקופה, היה להם הרבה תרומות, וזה אומר, אחי, מה אתה מדבר איתי על חלוק, תיקח אפוד. תיקח, אחי. עכשיו אני אעשה מפוד, אחי, וזה. נסוף גם חלוק. לא, כי חלוק, אחי, תשמע, חלוק נחל. חלוק יגן עליו, אחי, זהו. הוא נכנס עם חלוק כזה, חבר'ה, לא לזוז. ניר, אתה יודע שיש לו אוסף אבנים? בטח, בטח. לא, לא, זה רק הנאצים, הם עברו. זהו, הרגשתי לבדול אחרי... הם עברו, הם עברו, הם כבר לא פה. זהו, אני התחלתי לכתוב יומן, אני לא ידעתי מה קורה. ניר, תום, היה לך שאלה טובה, לא? מה אמרת עליו? מה שאלתי? אמרת עכשיו משהו... לא, לא חייב. שאלתי את ניר אם הוא יודע שלבן יש אוסף של אבנים. אני יודע את זה, בטח. וזה נמצא בכליות שלו. קודם כל... כן, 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 רובן. לא, אני לא יודע, אתה מעביר את זה ממקום למקום או שזה באותו מקום, בן? זה נראה לי, זה משתנה. יש חלק מהאבנים בכליות, חלק מחוץ, אבל מרגיש לי שניר מאוד רוצה להגיש לנו עוד כותרת. עוד כותרת, זה מפקט כאן. ניר עוד פעם אחד מהיר. מונית הכסף. תקבלו את ניר. אייל גולן.
אייל גולן, אופה, השתתקו. מעניין לי את הביצה. אייל גולן, כן. אייל גולן מקבל תמיכה לא צפויה. חקירות נגד גיבורי מדינה. עכשיו אני אקצר לכם את הכותרת. בסדר? עכשיו זה נגיד מתקצר. עכשיו אני אקצר לכם. הוא בשביעי באוקטובר דיבר על זה שצריך למחוק את עזה וזה, ועכשיו פרקליט המדינה רוצה לתבוע אותו כנגד הסתה נגד עזה. חסר למדינה כסף, והם הולכים על מי שיש להם, וזה הדיבור, אחי, לא כאילו... יפה. בואו, אני אגיד לכם יותר מזה. חסר, אחי, בגלל זה אין ציוד, הם צריכים את אייל גולן. איך זה נהיה, תוכנית רדיו מכובדת? כן, אני כאילו, בא לי להגיד דעות, אני לא יודע, יש לי כוח לזה. תרביץ, אחי, זה הפרק הגנוז. בז'אנר זה נקרא פודקאסט קומי. כאילו, אחי, הכל פה קומי. אבל מעבר לקומדיה. הכל לבל, אבל אם רק מנסים לבלבל אותנו, והמחירים רק עולים, אתם מבינים? אני אומר שזה... רק מנסים לסכסך בינינו, אחי, ו... אני רגע, אני רגע, אני רגע הולך להשתין. בהצלחה, תום הולך... נגמר, תתאפק, ימניה, גם אני אתאפק. לא, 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 אתה לא מבין, אחי. תום חייב להשקיע. אתה לא מבין. אוקיי. אני אגיד לכם מה, זה, לפי דעתי, זה לא הדבר הכי נורא שאייל גולן עשה. האמת לא נשאר הרבה על הפרק, אתם נרגשים? בואו, להגיד לזה, עזה על הזין שלי. בסדר, עזה גם על הזין שלי, אחי, אבל... פיזית, היית שם את עזה על הזין שלך? יש מקום. יש מקום, אתה אומר. במיוחד עם איך שעזה נראית עכשיו. או, עכשיו זה נראה שכבר, אחי, אני לא הייתי מזיין את עזה ככה. עכשיו יש מקום ויש עוד עזה. אתה יודע, זה כמו תאר חיים, אתה משווה את עזה לבחורה. כן. יש בחורה שאתה אומר, בוא נה, עברה יותר מדי. אני לא נכנס לפה. אתה מבין מה אני אומר? אני לא... כנראה התנהגה לא יפה. אני לא יודע. אתה מכיר את זה שאתה קונה סנדוויץ'? קונה סנדוויץ'ים? אוהב סנדוויץ'ים? בטח, מה זה? אני גדלתי על סנדוויץ'ים. אתה מכיר את זה שאתה קונה סנדוויץ' פסטרמה או משהו, והפסטרמה... יותר מדי בחוץ. אתה אומר, התעסקו עם הסנדוויץ' הזה יותר מדי. כן. בדיוק, שהוא מתלפלף. אני רוצה סנדוויץ' שהפסטרמה שלו בפנים. אתה רוצה שהכל, כן, הכל... אני רוצה שהפסטרמה תהיה יפה. זה חשוב, אחי. זה חשוב מאוד, מה. ואם אפשר קצת מיונז מלמעלה... מי שלא הבין, זה פודקאסט לאנשים שאוהבים סנדוויץ'ים. כן. זה חשוב, לאכול אותם כמו שצריך, לשים את המיונז. תגיד לי, המבורגר או סנדוויץ', אני אומר, זין. לשים את הנוזל, שלא יהיה יבש גם הסנדוויץ'. אתה מבין? אתה חייב לשים קצת נוזל, איזה קטשופ, מיונז. שפיך מלמעלה. מה? לא, זה גם, דרך אגב, ניר, בין המילים שאנחנו לא אומרים בפודקאסט שלי, זה שפיך. אל תגיד שפיך. זה מילה מזעזעת ונוראית. החלטתי לך, אחי, עבודות עריכה. תום, עלינו עוד עלות מילה, רגע, אני חייב להגיד לסליחה. קודם כל, זה, לפי דעתי, זה הפודקאסט הכי אחד המושמעים שלך. כן, נשבע שכן, אחד, זה אחד. הפודקאסטים הכי מושמנים שיהיה לך. או שלא, תכה, איזה מצחיק, יהיה הכי קצת פעיל. דבר שני, בגלל שזה אחד הפודקאסטים הכי מושמנים שיהיה לך, ואני אומר לחבר'ה שחכו לי עד הסוף, אני שם זין על הבוס שלי. אני אוהב את האופטימיות שלך. גם אני שם זין על הבוס שלך, זה בשביל החבר'ה שנשארו עד הסוף. אני מאוד אוהב את הבוס שלי, והוא אליל מבחינתי. כי הוא משלם בזמן. אחי, הוא משלם לך בזמן. משלם בזמן מה שסיכמתם. הוא האיש הכי טוב שקיים, ואני אוהב אותו כל הזמן. גם שאני ישן, אני אוהב אותו. אני קמתי כדי לעשות משהו, ואני לא זוכר מה. להזיז מצלמות, לעצור הקלטות. לא, הכל בסדר. שב. לשבת פשוט? אבל אני אקום עוד פעם, אני אומר... אבל למה לא עשיתי את זה מקודם? תראה, אני עם כל הציוד עליי, הכל בשמר. אני אומר, תן עוד 17. לתת עוד 17, מה זה אומר בעברית? אני מסתכל בליינאפ, אחי, ב... הכל בסדר, אחי, עזוב אותך, אתה... אל תבוא לנו ברשמיות, ניר. דיברנו על דודו. מה הרשמיות? כאילו אני ביבי. תקשיב, ניר, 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 רגע. איזה שטויות עשו ב-AI, אה? כל ה-AI הזה, אחי. שמה, AI, אחי. תקשיב, במקום לעשות דברים חכמים, אחי, מה עשו עם זה? רק שטויות, אחי. ביבי עושה נדי בדי. ביבי עושה נדי בדי? בחצות. לא ראיתי. לא ראיתי. חזקים של ה-AI. אבל אנחנו, החלה, זוכרים באייפונים, שהאייפון יצא, ואז היה כזה, תראה איך אני שותה בירה מהפלאפון, מכיר אותך את השטויות האלה? נכון. אחי, זה ה-AI עכשיו. אחי, עוד 5-10 שנים, אחי. לגמרי, אחי. אתה רוצח אימא של חבר, אחי, כאילו, עלמת עם AI, אחי, דברים כאילו משוגעים. לגמרי, אחי. בוא נה, אני הזכרתי למה קמתי מקודם, וזה היה נטו לבדוק שהכל מכוון עם תום, מקצוען, התיישב ב... לא, אני עשיתי ל-AI מבחן, אני אמרתי לו... AI. אני אמרתי, נבחן אותו.
הכנסתי לו כמה פרמטרים, דמויות, קצת סיפור עלילה, ואמרתי, נראה אם הוא מסוגל להמציא לי פרק. פרק של מה, סדרה כאילו? כן. המציא לך, מה? הוא כתב לי איזה פרק, שלא הלך לשום מקום. אתה יודע שנראה לי שצ'אט ג'י-פי-טי נתן לי פאנצ'ים גנובים, אחי. הוי. כן. זה יכול להיות, אחי, הוא עובד על גוגל. אמרתי לו, write originals. אני עוד פעם, הרוב אני כותב בעצמי, אבל זה ספציפית, סתם אמרתי, ננסה. הוא כתב לי איך נראה לי דברים גנובים. הוא רשם לי, אני בן יצחק ביטון. זה אוריג'ינל, אח שלי. לא כזה מצחיק, אבל... מישהו רשם את צ'אט ג'י-פי-טי? מה, אתה יודע מה המיקום שלי? אתה עוקב אחריי כזה? ואז עושה לו, מה פתאום? אסור לי לעקוב אחריך, אני טכנולוגיה, בינה, כל מיני חזיוני מוח. ואז עושה לו, אוקיי, אז מה המקדונלדס הקרוב לביתי? ואז עושה לו, יש 300 מטר ממך המקדונלדס. עבד עליו, אחי. אתה מבין? עבד עליו, אחי. אין, אחי, כל הוא יודע. ניצח לבינה. כל הם יודעים. עכשיו זה לא עובד, כי הוא גאון, אחי. יש איזה פאנק שאני יודע שמישהו סיפר אותו, אבל אני בא לספר אותו. בסדר, מה אתה... הכל פה גנוב, הכל. רוצה פאנץ' גנוב? כן, כן, כן. יאללה, ניר, בכל. אני אגיד פנוע. אני אחריך, אני אחשוב על פאנץ' גנוב משלי. לא, בסדר, הכל טוב. שבחרו להחיות את זוהר ארגוב. כן. בחרו דווקא בגרסה הנורגרומנית שלו. כאילו לא... בית משוגעים. כאילו מה עכשיו גילי קם בבוקר? בוא נה אבא חזר לחיים. הוא שר שירים שלא מועים. אתה זוכר של מי זה או שאתה לא זוכר? זה של פלג חיבה נראה לי, לא? שלג חיבה. אני לא אסכים לזה ואני אחשוף. זה של נועם אונגר. אה, סבבה. בסדר גמור. כפיים, הוא לא ישמע את זה בחיים. הנה, נביא לו כפיים. הוא לא ישמע את זה בחיים. הוא ישמע, הוא ישמע. נועם, אם אתה לא הקשבת לפרק הזה, אל דבר איתי. הוא לא ישמע. אחי, אני אנשק לו את ה... אני אשלח לו שישמע. את המרפק. ניר, איך אתה עם מרפקים? ספר לנו. תראה, אני בעבר... אני גדלתי כמרפק. התפטרת. התפטרת ממרפקות לאחרונה? הבנת שיש יותר כסף בברך, אחי. המרפוק, המרפוק, אחי. ברך זה לא צחוק. אתם יודעים שעל אמת, אם אתה נוגע לבחורה במרפק, זה המקום היחיד שלא נחשב הטרדה מינית. אהלן, אהלן. פותח פה אפשרויות. ואם אתה מלטף מרפקים, אחי. ואם אתה מלקק את המרפק. אגב, אתה יודע שאם אתה מלקק למישהו את המרפק, והוא לא רואה, אז הוא לא מרגיש? אני כל התיכון הסתובבתי. כל התיכון התרעתי. כל התיכון, אחי. זה מרגע של סוטים. תקשיב, כל התיכון הסתובבתי בבית ספר. רק מלקק מרפקים. תקשיב, אני אומר לך משהו רציני, מכל הלב, כאילו. לא, אני בא להקשיב, אני קשור. מה מכל הלב, יד הפוק? תקשיב, הייתי מסתובב לאנשים בתיכון. רציניים פה. הם לא ראו אותי, והייתי די מרגע, ככה למה. וואי, אחי, באמא שלי, עכשיו אין קשר לחבר. היינו עושים את זה, אני והוא, אחי. היה איזה מורה, אחי, היינו צריכים לתפוס אותו. היה איזה מורה, אחי, מתמטיקה. איזה מורה, הם להקיק איתו גם. אחי, נתתי לו, ככה אחד, אחי, לא רגיש. אבל מה אתה מדבר, אחי? אתה יודע מה היינו עושים בזה? אתה מדבר איתי על לא להרגיש. לא נורמלי, אחי. הייתי באיזה קורס ליחידה, לא חשוב שמות עכשיו, אז זה... בקיצור, היינו מארנבים בקורס. מה זאת אומרת? מה זה לארנב? זה לארנב. אתה תופס מישהו ככה בזווית, אחי, אתה מארנב, אחי. זה לא כאילו פימפום. אין לך דירה מלאה, אבל חוץ מזה, הכל בסדר. אין לך דירה, איזה דירה. שבוע שעבר. מה זה? זה הכי קרוב שיש לפורנו, בלי פורנו. כאילו, הבולבול לא נוגע, אבל אין לך דירה, אבל אתה מארנב, אחי. מוכנה הולנדית. אתה נותן את האווירה, אתה מבין מה אני אומר לך? כן, הוא מרגיש מחולל. מרגיע בדיוק. חיללת אותו. אתה מחזיק הזין, הוא מחזיק הזין, ואף אחד לא נוגע. אתה בא לחלל, אחי, זה הכל. כן, מחלל בחליל. הרנבתי, אחי, זה ברכה. עכשיו, איך אתה עושה את זה? כשהבן אדם לא מוכן, הוא מתכופף, הוא עושה איזה משהו. נכון. יכול להיות ישר אחרי מקלחת, מקסימום עם הגבת. מהרנב, אחי. זה נהוג. מהרנבים עם הגבות גם? עם הכל, אחי, מה יש לך? וגם אם עומד לך, אתה מהרנב עדיין? לא, לא עומד באווירות האלה, זה לא מכבד עומד, מה זה עומד? נכון, נכון, סליחה, סליחה, זה לא במקום אחר שלנו. איפה אתה עכשיו? תגיד, גם אם אני נושם, כאילו, שומעים את ה... אחי, אתה צריך להיות רפוי בשלב הזה, אם אתה לא רפוי... לא, אם תתאמץ, ישמעו. אם אתה לא רפוי, לא הבנת את המשחק. או שאתה לא הבנת את המשחק. אתה לא הבנת, אתה צריך להיות רפוי, אחי. איזה הדרכה מבן אדם שכאילו למד אמר או שאתה. כן, מישהו שכבר היה נוקשה. אין בעיה, אתה יכול לראות גברים. לא, לא, זה ניר. אתה יכול לראות גברים ערומים, אבל תבוא רפוי. זה הכי חשוב. אם אתה רואה בולבול,
מול הפנים, אחי, אל תתרגש. אתה לא במקום הנכון. או שכן, לא יודע. אל תתרגש. אז מה כן? בחיים לא ראית בולבול. בטח שראיתי. יופי, ברור שראית. נו מה, היית בצבא. אם לא יש משהו בעייתי בך. לא, כל גבר ראה בולבול, כאילו. ייתכן. מה זה היה? אחי, אחד הדברים הכי... מה זה היה? רגע. רעה. בוא נדבר על דברים טראומטיים. אני מכיר אנשים שהיה להם בולבול. שהיה להם? אני מכיר שאנשים שלא היה להם, לא משנה. אני מדבר איתך אחי על בולבול של אבא, אתה מדבר איתי על זה, זה אחד הדברים הכי קשים, כל אחד חווה את זה, לא חוויתם בולבול של אבא. נכון שאתה ילד, ואתה רואה את הבולבול של אבא, אתה נשרט, אחי. מפלצת מלוכנס. כן, אתה אומר מה קורה פה, מה? זה הדבר הכי גדול שראיתי בחיים. זה כאילו כילד... One-Eyed Monster. כמה זה עולה לכילו. Get to see the One-Eyed Monster. כילד אתה תופס את זה, אחי, כדבר אדיר. כרליק, כזה כאיזשהו חפץ, אחי, שאתה רוצה לאסוף. אתה רוצה לשים את זה בשידה. למען יראו ויראו. כן, כן, כן. אתה מספר לילדים בכיתה על האבא שלי, שאתה עדיין הכי גדול. ואבא שלי שוטר. בדיוק. הייתי אומר להם, אבא שלי נהג אגד. אבא שלך באמת היה נהג גמור. אבא שלי נהג אגד, כן. אבא שלי היה נהג מונית, והוא תמיד היה אומר לי, אל תתעסק עם נהגי מוניות אלה הכי נוכלים בעולם. אבא שלי תמיד היה אומר לי, אני נוסף אתכם במרצדס. הוא נהג... אתה יודע שיש לי דוד, יש לי דוד, שיש לו אח, אני לא יודע מה זה הקרבה הזאת, איך זה נחשב, איך קוראים לזה, אבל הוא נהג מונית שפרץ. יפה. כן. מה זאת אומרת פרץ? מה זה אומר? אני אסביר. הוא בינואר, פברואר, סיפר שיש לו הזמן, הוא פולי בוקט כאילו, עד ספטמבר. מה זה זה? מעל חצי שנה קדימה. והוא בוחר את הלקוחות, ויש לו מונית כאילו, הוא שרמוטה. זה אני מונית, יעני עם פולוורס, אחי, זה משהו. אחי, זה מונית ויראלית, אחי. תקשיב. מונית הכסף, אחי, קוסמו. איזה הזיה. רק שהוא מקבל שם כסף, זה היופי. זהו, חוץ מזה אין לי מה להגיד על הנהג המוניות. לא, זה כיף, זה חרמן אותי, אני אגיד לך את האמת. בטח. וואלה, אבל לינוק כל היום, אחי, אני חושב שאתה יהפוך אותך לבן אדם עצבני. אחי, אתה תינוק כל היום. אתה רואה תינוקות נוהגים בכביש כזה. תינוק. תינוק כל היום, זה יהפוך אותך למה? שוב. עם תינוק כל היום. תינוק? זה יהפוך אותך לתינוק. אחי. מה? איי, איי, איי. אתה יודע שאני אוהב לאכול תינוקות נוצרים? יפה. כן, זה הזכרת לי, זה טעים, במיוחד בפסח. עם המצות, עם המצות. תכינים מצות, אינם שנוצרים. לא יכול בלי חמץ, אחי. חייב לשים אותם באיזה... אתה שם אותם באיזה לאפה גם. חייב, אחי. נשמע טוב, אחי. זה כל התאר. קצת שומן מאיזה שמנה. מה? אני אוהב נוצרי בפיטה. לא, לאו דווקא בפסח, שיוצא הצום. תינוק נוצרי, אבל זה יותר טעים. אני אוהב ש... זה לא סתם נוצרי. אני אוהב שכאילו פותחים אותו מהראש כזה, מהאמצע כזה לשתיים. כמו שאתה פותח לפצלח איזה נוצרי, אתה בא לו שתי אצבעות נוצרי, מפצלח אותו כמו שצריך, בוצע אותו. בוצע אותו. לא צריך להיות נוצרי מבחינתי, כאילו אחי, אני מפצלח נוצרי, אני מרגיש כמו עם המרוקאית. תמזוג לך, תמזוג לך, תמזוג לך, תאכל, יש עוד, יש עוד, יש עוד תינוקות. עליך, לא אכלת שום תינוק פה. לא נגעת במוח. לא נגעת במוח. עד ברך זה הכי טעים. יש פה קרעיים. וואלק. אשכים, לא נגעת. שתדעו לכם חברים שאנחנו ממש לקראת סיום. כאילו אנחנו לקראת כזה. אחי, הגענו לאשכים של נוצרי. לאן אתה רוצה להגיע? מה יותר טוב מזה? מה אנחנו עושים ככה? לאן אתה רוצה להגיע? תגיד לי. בואו לפני, בואו. אני מנסה להבין את שפת בן, אחי. כי לקראת זה אומר מספר דקות מסוים, ואמר שתי לקראת. אז זה כזה רבע שעה נראה לי, אולי 10 דקות. לקראת לפני אחי. לא, זה שאלה טובה. לא, יש לך עוד איזה... כמה יש לנו? אם היה לי עכשיו פנס, הייתי מסמן לך 7 דקות. זהו, בוא נחליט. 7? יאללה, אני סגור. 7? בין 7 ל-10. תשמע, בזרום, אחי. תשמע, אחי, אולי... אנחנו מדברים, אחי. אולי 82 דקות כזה. הוא מגרש אותנו ב-10. לא, 10, תשמעו. רגע. אנשים מאזינים, אנשים מאזינים. אתה יודע, פעם היה לי בפודקאסט, באחת ההקלטות שלי, שהבנו שאנחנו לא יודעים כמה יהיה אורך הפודקאסט, ומי שמאזין כבר יודע מה אורך הפודקאסט. איזה סורט זה? הוא כאילו מעתיד כזה. אתה מבין? הם בעתיד, אחי. הם פאקינג בעתיד, זה לא משנה כמה האורך. אנחנו לא יודעים כמה. הנושאים בזמן. הם יודעים. זהו. אז קודם כל, שלא יחזרו לפה, וישבשו את הטיימה. לשבועיים הבאים אין לי הופעות.
בוויד. מזל טוב. מזל טוב. אח שלי, זה אחרי. החלטתי להרים אמברקס. תתמיד. טוב מאוד, תתמיד בחוסר התמדה. אמברקס, רגע שנייה. לא, אני החלטתי שנייה רגע להרים אמברקס. צ'ייסר שם עליו זין, אחי. אוקיי. אם לא הבנת אחרי הערב של... אוקיי. איזה של כיף, אחרי התינוקות, דבר איתם. נגמר הסיפור. תקשיב, תקשיב, רגע, רגע. ניר, מה, איך אתה, נגיד אתה רואה עכשיו תינוק, רק נולד. כן, אני אוהב שחזרנו לתינוקות. זה חשוב לי. אתם יודעים, דרך אגב, הרי, בדיחת רחוב, הכי זולה בעולם, אבל אני אוהב אותה מאוד. אתם יודעים כמה זמן לוקח לתינוק להיות מוכן? מכירים? לא, לא. לא? כאילו, אני לא רוצה. כמה זמן לוקח לתינוק להיות מוכן? שתי דקות במיקרו. אה, שלי היקר. זה בדיחה, לא יודע, אני אוהב. זה בדיחה של גרוע מ... לא, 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 לא. זה בדיחה של כזה. כן. אם אנחנו כבר שמה, מה יותר גרוע מ-100 תינוקות מתים? מה יותר גרוע? 100 אנשים מתים ותינוק אחד למטה שאוכל את הדרך. אתה... מה? אני לא הבנתי מה זה אומר. באיזה סופה זה הכי. מה יותר גרוע ב-100 תינוקות מתים? מה יותר גרוע ב-100 תינוקות מתים? שתי פומלות, שתי דברים... מה יותר גרוע? תור ארוך ברמי לב. מה בעצת הכי שהוא לבד? אחי, יום. תשמע את זה אחר כך, אחי. תזדהן. לא, יש כאילו מה יותר גרוע מ... זה פן צהב. משתי תינוקות על שתי עצים? כן. תינוק אחד על שתי עצים? וואו. מה יותר גרוע? מי המציא לתינוקות מרוחים על ארבע עצים? לא יודע, אחי, העיקר שתינוק חצוי לשתיים, זה לא. לא, אבל אתה מכפיל את הכמות, מתפנק על התינוקות. אז 100 תינוקות על 200 עצים. 100 תינוקות על ארבע עצים. מי המציא את הבדיחות האיקוניות? מי זה איש? לא יודע מי הגרוע. זה 5 תינוקות על עץ. מכירים פאגין? שמעתם פאגין? בטח. פאגין? פאגין, פאגין. בטח. פאק יו. לא, בצל, בצל, תגיד בצל. בטח. אה, בצל, אוניין. אח שלי. כן, לא, הוא לא מכיר. ניר, ניר, רגע, רגע, רגע. על מה אתה מדבר, אחי? ניר, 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 ניר. תקשיב, אני מזמין פיצה. לתפוס. תקשיב, אנחנו עושים מערכון, אחי, לסיום. כן, כן. אני מזמין פיצה, אחי, ואתה, אני לוקח את ההזמנה. סבבה, אחי? אוקיי. איזה פיצה אתם? אני התקשרתי. מה? טוט, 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 טוט. הלו. שלום, אני... תביא לי את המנהל שלך. תביא לי את המנהל שלך. לא, לא, יא סתום, אחי. מה קורה פה? לא, יא מפוטר. מה? אתה מפוטר. תקשיב, יא... תקשיב, מפוטר כחבר. הוא מתקשר לפיצריה בעצמו, כאילו. אתה מפוטר כבן אדם, על מה אתה... למה, מה? תקשר לפיצריה, אחי. אני לקוח טיפוסי. לא, פתאום מכיר, אמרתי אולי יצא פה משהו יפה, אתה מבין? לא, פשוט התבלבלת בתפקיד. אוקיי, סבבה. אמרתי אולי יצא פה רגע קסום. יש פה שתי תפקידים ואתה הלכת על ה-50% הלא נכון. סתם לקוח פשוט? לא עצבני? אני הלקוח. הוא הלקוח. אתה הלקוח. כפרה, אתה הפיצה, אתה הבריסטה של הפיצה. כמובן שניר שאתה רק תה, כמובן. ניר, אז אתה מוכן? לא, אני אצחיק אותי הסיטואציה. שתדע שאני בכוונה לא משתמש בתחתית. קשר, אני לא יודע שקוראים לך ניר, אני מתקשר. קשר. טרוט, טרוט. שלום, שלום. שלום. איזה פיצה, לאיזה פיצה הגעתי? פיצה פצאית. אה, יפה לנו. אני רוצה בבקשה להזמין פיצה. תספר לי על התוספות שלכם, בבקשה. מה יש לספר? מה זה, בגנוב? איזה תוספות יש לכם? תוספות, אחי. תספר לי על התוספות, על התוספות קצת. זיתים, פטריות. או, רגע, רגע, כן, כן, כן. זיתים, פטריות, דג, אתה אוהב? כן, כן. ירקות, ירקות. סרדינים, סרדינים. סטיק טו ירקות. מה זה הרעש הזה? רגע, רגע, יש אננס, תגיד לי אננס. אה? בבקשה. רגע, תגיד לי אננס. איזה אננס? יש... רגע, רגע, איך קוראים לך? תגיד אלכס, תגיד... מה? איך קוראים לך, רגע? אלכס? כן, אלכס. מה אלכס? פטריות. אני לא יכול איתו. לא כי זה מרגיש ממש הטרדה מינית, הוא דופק לי מבטים של מה אתה עושה עכשיו. אחי, מה קרה פה? בתור שחקן אני מנסה לזרום. לא, אתה זורם טוב, אלכס, אלכס, נדבר אליי. אלכס, איזה תוספות יש לכם? תוספות. כן, כן. ירקות. סיפרת לי על זה טימה, היה זה טימה עוד, מאוד. פטריות. יש לכם אננס? לא. לא? הרגע נגמר. אבל רגע, רגע, בבקשה, רגע. הרגע נגמר, נקבו את האחרון. מה עוד יש לכם? מה עוד יש לכם, אלכס? אוי. אלכס, בבקשה, תגיד בצל, אלכס. מה? תגיד בצל, אלכס. בצל? אוי, בצל! כן, אלכס. זה היה הומאז' לפאגי. זה לא יכול. מה אתה עושה?
קלט. הוא לא מכיר איך. אחי, זה צ'ארלי בחצי ופאגין ככה, באותו רמה. הוא לא מכיר פאגין, תקשיב. אני סתם זרמתי הרי. אתה לא יודע מה קרה, פרוטרדת המינית. כן. איזה בצל זה היה, אלכס. תשמע, הייתי מתקשר לאנשים, הייתי אומר להם, שלום, מדבר אלוהים. כן, אלוהים זה אחד הצופים. עם הפרקים, אחי. וואי, אז בעצם סיימנו בחוסר מקוריות. את התינוקות ואז פאגין. אנחנו לא, בשם עצמנו, אנחנו יודעים להצחיק, אבל נשרוף חומרים של אחרים. מה אכפת לי? יש גם את שמואל צרפתי, אתה מכיר את שמואל צרפתי? לא מכיר. אז אני מתקשר אליך. הוא מתקשר אליי. אתה עבריין. אני עבריין? חברים, מה יש לכם? אני באמת פשוט חייב לסיים, כי סבטלנה, אישה שאני עובד איתה, היא מחכה לי, צלצלה בדיוק, ואז תגידו, מה דעתכם, כאילו, לאן אתה שואף, ניר, כל אחד בתורו, לאן אתה שואף, מה, איזה עתיד היית רוצה לראות פה במדינה, מה אתה הכי מייחל לו? וואו. לא, גינה לו. כן, כן. אתה ראשון. אני? לא, אבל תענה ברצינות, תהיה עכשיו לזרוק שמנות וקופסים, אנחנו לא אומרים את זה. לא, לא, ברצינות, די, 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 מילים האלה, די, נמאס לנו. הבנו שאנחנו מצחיקים, עכשיו אנחנו רצינים. לא, אנחנו מצחיקים. יש לנו דעות משלנו. שאנחנו מצחיקים. די, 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 גם אתם רואים את זה בטון כאילו שהוא... של רצינות, די. זהו, נגמר. שנייה נתאפס. שנייה תהיה רציני טון ותענה דברים ברצינות. אני יכול לדבר, אני יכול לדבר. יכול כאילו? כן, כן, זה הזמן. אני מאחל לנו, ניר, לא, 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 זה לא מצחיק, זה לא מצחיק. זה לא יפה, עוד רגע אתה תגיד שמנות, אנחנו גם סיימים וכאילו הוא צריך ללכת, אחי לא נעים. די. כן. לא, באמת, עם כל המצב וכל מה שקורה. לא פשוט. לא פשוט בכלל, וגם, אתה יודע, אנשים פולגים ו... לא, אחי, כאילו, באמת. לא, באמת. לא, אנשים פולגים, אחי. למה, למה דפקת לי מבט מצחיק? רגע, רגע, אבל... זה יפה, זה לא... אני דפקתי מבט מצחיק, אחי. רגע, רגע, לא, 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 רגע, רגע, בוא נקשיב את תום, די. זה רציני עכשיו. אנחנו. ושאני מקווה באמת שלא יוסי סייס. לא, רגע, תן לו, תן לו, תן לו. שהכל יהיה בסדר, שהכל יהיה... זה חשוב. הכל יהיה בסדר, והמצב ייגמר, ושהחטופים יחזרו. אמן. ולא יהיו להם פה שמנות קוקסינלים וקושים. חברים. אמן, אמרת. אשור להגיד את המילים האלו, אבל בסדר גמור. אני סולח לך בפעם האחרונה, תום, זה בסדר. תודה רבה שהתארחתם, פושטקים יקרים. ניר, יש לך גם משהו לאחל לחבר'ה? אני חוץ מנהיגה טובה, יוסי סייאס. יוסי, דבר אליי רגע. בוא נסיים, אני רוצה לסיים איתך. כן, אני... תגיד לי בצל, יוסי. אני אגיד לך בצל, אני אגיד לך... יוסי, תגיד בצל, יוסי. שתעמוד בצל, אנחנו נסים עכשיו. איך לחשוב את הבצל שלך, יוסי? לשעה האחרונה של השידור. ואני רוצה להגיד תודה רבה לתום בחר שהייתנו... תודה לתום בחר, תודה. תודה לכם, תודה רבה. תודה רבה לבן ביטון. תודה, תודה, תודה. תודה רבה לכל המוטרדים שהיו איתם. ניר פרידל גם שהוטרד, כן, כמובן. אני בעצמי הוטרדתי. תודה לאסי סייס, תודה. תודה לשלג. שלג חיבה, ליבה. שלג חיבה, פלג חיבה, שמה לך זין. לעידן בן דוד, בוא נזרוק סתם שמות. לא, אבל באמת, דבר אחד שחשוב לי איתו באמת לסיים את הפודקאסט. כן, בוא נסיים בטעם מר. אני אסיים בטעם מר ורציני מאוד. כן. עם כל מה שקרה השבוע ועם כל התסביכים שקרו וכל ההשלכות קדימה. פלג חיבה. כן, אני שם עליך זין. אוקיי, ואם אתה חושב שאתה יכול לעשות פוסט עליי, אחי, וזה לא יבוא לרעתך, אחי, אתה חי בסדר. איזה כיף של סיום פרק. אתה טיפש. תשמע, לסיום, אני מבחינתי סיימתי, אחי, אני שמתי הכל על השולחן. אחי, הבן אדם עושה עליי פוסט, תיאג אותי, אחי, אותי ואת גל, את המקום, אל תבואו למר 65, אני לא זוכר, לא יכול לתת לי פרסום יותר טוב, לא בר 65 זין, לא יכול לתת לי פרסום יותר טוב, אחי, אני יודע... ניר, אתה ממש מאלץ אותי לחתוך, כאילו... לסיום אני רוצה להגיד שהיה לי פרסום כיף. לא, כי זה היה מצחיק, זה היה מצחיק. היה לי מאוד כיף. נתן לי פרסום בן זונה, בקיצור. נצאתי עם טעם של עוד. או, זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. כמו עם אבא. או.
לא, באמת, היה לי כיף, אני מרגיש שאני קצת פספסתי, כי באתי כאילו אחרי איזה חצי שעה 40 דקות, והרגיש לי קצר וזה, אבל היה לי כיף, אחי. אני נשפשף, אחי, אנחנו... מה, אחי, באת באמצע? וואלה, כן, אחי. לאט לאט, שתדעו לכם, אנחנו... זה התחלה של ידידות מופלאה. כן, אתם שומעים את הציפורים בריקע? לא, יש אוזניות. איזה בסה שאין לי אפקט של ציפורים בריקע? אבל אני אבוא שמכנס ארוך. חבל, יכולנו לסיים לפני זה 2-3 דקות, כאילו, טוב. יפה. כאילו, היה פאנץ' טוב עם הפלג חיבה. כוסימה שלו. חברים, תודה רבה שבאתם. זהו, נגמר הסיפור. לא משנה, חברים, תודה רבה שבאתם. עזוב, אנחנו נערוך קצת, תהיה בסדר. תודה רבה, ייי! תודה רבה, בן ביטון. מחיאות כפיים לסבתא שלי. תודה רבה, סבתא. הגעתי לפה. סבתות של כולנו וסבתות וכולם. סבתא בבויד, אגב. אחי, איזה מזדיין, כמה עריכה הוא עשה לי, אחי. וואלה, זיין אותך, אחי. רגע, בוא נדבר על כמה הוא מזדיין, על כל העריכה שעשה לי. שמע, ניר כל כך מזדיין. תקשיב איזה מזדיין, אחי. מכיר חבר מזדיין, אחי? שורף אותך, אחי, בכל התעשייה. אתה יודע, אני ערכתי, נגיד, את אלכס חודיאקוב. הנה, אני מכניס את זה, אחי, אני שורף קצת. אני אוהב אותו, אני מת עליו, הוא אחד המצחיקים. אחלה גבר. אבל מה, אחי, הוא בא אליי, הוא עושה לי כזה. אתה הייתה אצלך איזה שחקנית שמנה. יעני, אין לי בעיה. פרק 62. כן, אין לי בעיה לחלך. דקה 33. אבל הוא מדבר על מישהי שהיא מאזינה קבועה, והוא מלכלך עליה, ואני כזה, כמה עריכה אתה עושה לי, אני מסתיין. וואי, זה בלגן, אחי. מי כמונו יודעים מה זה עריכה, אחי. יעני, תגיד הכל, תגיד הכל, למה ככה, אתה מבין? ניר, אני אוהב אותו, אתה יודע? אני גם אוהב אותו. יש מצב שהייתי... זה לא סותר את זה שהוא זיין לך את ה... אם הייתי גיי, הייתי נכנס איתו לאיזה פוזה של און טופ, אחי. בוא, אחי, אם היינו גייז... הייתי נותן לו. אם היינו גייז, אחי, היינו מזדיינים עם הכל. פססס. גייז חוגגים, מה? מיצי, אחי, לא הייתי פוסח על מיצי. רגע, ניר, ניר, אתה מפריע לנו לסיים את הפרק. רגע, זהו, סיימנו. חברים, תודה רבה שהקשבתם. אל תהיו גייז. אם אתם נולדתם ככה... תהיו, לא, זה בסדר, גם אם תהיו כאילו... לא, אם אתם כאלה, הכל טוב, אבל אם לא... רק אם אתם מתארחים בפודקאסט כאילו, תירגעו, בסדר. אל תהיו ניר פרידל, בקיצור. לא, לא, הכל... לא, סתם. ניר, איך אתה מדבר? בנה, אחי, אני הייתי בשירותים, שמעתי הכל, יא בן אלף. ניר, את הכל חתכנו. תודה רבה לכל מי שהזין, תודה רבה לניר פרידל שהגיע, תודה רבה לתום בחר. תודה רבה לבן ביטון. תודה רבה למיצי שפה שוכבת. הקמיה. הקמיה שלנו. ולכם שהזנתם בבית, תעשו איזה 5 כוכבים בספוטיפיי, לייק, קומנט וסובסקרייב, תרשמו לניר מה דעתכם על התפקוד שלו בזה, לדעתי בלי ניר זה לא היה פרק באותה רמה. אל תתנו את הכוכבים. מילים אחרונות הכי יקרות. כן, כן, רק אל תדרגו את הפרק לפי התפקוד של ניר, כי אז כאילו לא... תודה רבה לניר ולבולבול הקטן שלו, תודה רבה שהזנתם, חברים, גם לי יש בולבול קטן, תסתכלו, אנחנו הכל באונלי פנס קיים, תאזינו לנו, נתפגש בפרק הבא, יאללה, ביי. היידה.